טוב, נפעיל את ההקלטה. מקווה שאתם מרגישים טוב ושהכל בסדר ושסוף השבוע עבר עליכם בנעימים וכן הלאה. לפני שאני משתף את הלינקס, אני רק רוצה לומר, אין לי היום לצערי, אני טיפה עמוס. צריך לרוץ לפה, לבוא לשם, אז לא ככה לי זמן לשאלות בהפסקה או אחרי שהשיעור נגמר, אבל כמובן אני זמין במייל ובקבוצת הוואטסאפ עד כמה שאפשר, ואני אשתדל מאוד, אני אשלח לכם בצהריים פרטים מדויקים יותר. לעשות בערב איזושהי שעת קבלה שתבואו לשאול שאלות. זה רק הערה ספציפית לגבי היום. כל שאלה לגבי המבנה של הבוחן ומה עושים ואיך עושים, אז אולי אין לי מושג. לא, אתם באים מחר ב9 ונשמים בגוגל פורם וזה. אחיה הסביר לכולם ביום שישי בדיוק ואמר מה הוא אמר לכם ומה מלי וארז שלחו לכם ואיך זה אמור לעבוד. אבל שוב, כמו שאמרתי לכם כבר פעמים קודמות, בוחנו יותר מול המתרגלים, או כמובן מול ארז ומלי, שהם פה אחראים על הכל, אז אני כך לא רוצה לענות סתם על שאלות שאני לא יודע את התשובות אליהן, אז אם יש שאלות טכניות לגבי הבוחן, עדיף לא להפנות אותן אליי, אפשר לשאול אותי, פשוט כנראה לא ידע. אני רוצה שנזכיר מה דיברנו ביום חמישי, אמרנו בגלל השיעור השלמה, זה שלנו כזה כל יומיים, אלגברה ליניארית, ואפילו בדידה יש קצת פחות, כי מחר יהיה בוחן, אז שעה וחצי לא נלמד, אלא רק שעה וחצי במקום 3 שעות, אז יש הרבה אלגברה ליניארית בשבוע החולף, אבל אז כשיהיה בוחן בליניארית, תדע תנצח שוב פעם. אז אני רוצה להזכיר מה דיברנו, כמובן לא לחזור על כל השיעור, מה זה בטל, מה זה פורסת. אני כן רוצה להוסיף, לא הספקתי באמת ביום חמישי, לדבר על עוד איזשהו אלגוריתם טכני, לבדיקה של האם וקטורים בטל, אז אני אזכיר מה כן אמרנו, אבל יש גם את משהו שבאמת לא אמרנו, אני רוצה להוסיף ולהזכיר אותו, ואז בעצם להמשיך, אמר רוצים לסחר להתחיל משפטים, שבסופו של דבר יגיעו לניסוח מתמטי מדויק, של מה זה בכלל וקטור במרכאות מיותר. אז אני שוב רוצה להזכיר לכם את כל הדברים ש... לא את כל, כן, הדברים המהותיים, מבין אלו שדיברנו עליהם בפעם הקודמת, המושג של קבוצה בטל ושל קבוצה פורסת, אז כל דבר טוב, מתחיל ביהי, יהי ויהי מרחב, מרחב הוא, מרחב וקטורי, מעל שדה F, אנחנו מסתכלים על איזושהי תת קבוצה שנמצאת ב-V, אנחנו הדגשנו גם הפעם הקודמת שאומנם מה שאנחנו מגדירים רלוונטי לכל קבוצה, בין אם היא סופית ובין אם היא אינסופית, בפועל, אנחנו מתמקדים 99.9% השאלות וזה, מדברות על קבוצות סופיות, שקבוצה אינסופית זה א' קצת פחות מורכב וב' קצת פחות מעניין, בדרך כלל המורכב זה מעניין, אבל פה זה איכשהו הפוך. הגדרנו שני מושגים של בטל ופורסת, אז דבר ראשון, אנו אומרים ש-S בבולד פורסת, אפשר להוסיף, אמרנו את V, ואם לא אומרים את V, אז ברור שהכוונה היא ל-V הגדול ולא לאיזשהו תת מרחב אחר, קוראים ש-S פורסת את V, עם כל וקטור ב-V, ניתן להצגה כצירוף ליניארי של אברי S. מה זה צירוף ליניארי, מה אתה רוצה? אז בואו נתחיל גם מה זה צירוף ליניארי, כלומר, לכל וקטור V קטן במרחב V גדול, קיימים איזה שהם וקטורים, קיבלתי לחשוט את הסאונד, עכשיו אני אמור לשמוע אתכם, אם מישהו שאל משהו בשניונת שחלפה עכשיו, אז שישאל אותו שוב. קיימים וקטורים V1 עד VK בקבוצה S וסקלרים. אלפא 1 עד אלפא K. צריך לבחור A במקום אלפא, נכון? פה אני חושב את האלפא, קודם להקפיד A. מתי שהוא נשנה את זה? סקלרים אלפא 1 עד אלפא K ב-F. כך ש-V שלנו הוא הסכום סקלר כפול וקטור, סקלר כפול וקטור, ועל זו הדרך. שוב, כמו שהערתי גם ביום חמישי, אם בא לכם לרשום את זה עם סיגמה, לבריאות זה מצוין. סיגמה, I רץ מ-1 עד K, אלפא I, VI. למשל, כמו שתזכור, אני כן רוצה לתת דוגמה, שוב, ולהזכיר את האינטואיציה והאינדיקציה לאוקיי, זה מיותר, לא מיותר וכיוצא בזה. אז למשל, במרחב V, שהוא נניח R3, הקבוצה S, שהיא, לא זוכר בדיוק מה היה הוקטור הרביעי שרשמנו,
חוץ מהווקטורים של הצירים, אבל כמו שאנחנו מבינים זה כבר לא כך משנה. היה שם 3, 6, 25, מספר כזה, לא זוכר בדיוק. אפשר לפתוח את הליק של יום חמישי ולעשות קונטרול C, קונטרול V, פרט אבונות. הקבוצה הזו פורסת, מכיוון שכל וקטור, X, Y, Z ב-R3, אפשר לרשום באופן הבא. כמובן אולי נוסיף את המילה למשל, כי יכול להיות שיש אופנים נוספים שבהם אפשר לרשום אותו, אבל אופן אחד מספיק לנו בשביל ההגדרה שפורסת, אז הוקטור x y z שווה x, זה כאילו הסקלר הראשון, בוא נשים כאילו נקודה של כפול שנבחין שהוא הסקלר, ועוד y כפול הוקטור השני, ועוד z כפול הוקטור השלישי, ועוד 0 כפול הוקטור האחרון, וכמו שהבנו, לא כל כך משנה מי היה הוקטור האחרון, היה אפשר להציג את זה באופן הבא, לרשום x כפול z, y כפול z, z כפול z, ולהתאים לחמוד הזה את הסקלר 0. אני רוצה להעיר את זה, כמו שאמרנו, בצבע אחר, מותאם אישית, עניינים. איזה צבע אתם רוצים? יש למישהו העדפה? או איזה צבע זית. מה אמרנו פה? הוקטור 3, 6, 2, 5, 25, מיותר, לא עוזר בשביל להציג את הוקטור x, y, z כצירוף ליניארי, גם בלעדיו, מה הכוונה מיותר? גם בלעדיו הקבוצה S הייתה פורסת. הבחנו עוד בהרצאה הקודמת שהוא צירוף ליניארי של שאר הוקטורים בקבוצה. ואמרנו שכנראה זה מה שיהפוך אותו למיותר כשננסח את הדברים מתמטית פורמלית. כשהוקטור הוא צירוף ליניארי של האחרים, אז לא צריך אותו במובן מסוים. אם רוצים להציג וקטור, כל וקטור, כצירוף ליניארי של איברי הקבוצה, אפשר לוותר על וקטור מיותר כזה, על וקטור שהוא כבר בעצמו צירוף ליניארי של איברים אחרים. זה היה המושג של פורס. לעומתו, במחברת היה את המושג של בטל. לא יודע אם המילים מצד שני מתאימות פה, כאילו שתי הגדרות לא כך קשורות, אבל אנחנו אמרנו שבסוף של דבר אנחנו נחבר ביניהן, אז אנו אומרים ש-S בטל, יעני בלתי תלויה ליניארי, אפשר גם להגדיר את זה כמו שאמרנו, כאילו, מה זה תלויה ליניארית, ואז להגיד מה זה בלתי תלויה ליניארית, כל אחד שיעשה את השיקולים שלו, אמרנו שבפועל קצת יותר חשוב דווקא לדבר על הבטל, ולא על הטל, אז בואו ננסח את זה פה כבר, מתוך המושג של בלתי תלויה ליניארית, אומרים ש-S בלתי תלויה ליניארית, אם לכל וקטורים בקבוצה הזו, וסקלרים ב-F, נשאו את זה ככה, מתקיים הסוג המעניין הבא, אם הצירוף שלהם הוא שווה 0, אז הסקלרים חייבים להיות 0. כולם ולא יוצא מן הכלל. זה בעצם היה ההגדרה שלנו לבטא, לכל i, alpha i חייב להיות 0. אמרנו את זה גם בצבע אחר, אם צירוף ליניארי מתאפס, אז הוא בהכרח הצירוף הטריוויאלי, זה שכל הסקלרים בו שווים לאפס. אם צירוף ליניארי של עברי הקבוצה מתאפס, כל הסקלרים הם אפס, או המקרה היחיד שבו, אני אעשה את זה ככה, המקרה היחיד שבו צירוף ליניארי של עברי הקבוצה מתאפס, הוא המקרה שבו כל הסקלרים הם אפס. הקבוצה ה-S הנחמדה הזאת איננה בטל. קבוצה ה-S הזו איננה בטל, וגם הדגמנו את זה עוד ביום חמישי, אני מעט בכל זאת רוצה לחזור לדוגמאות שנבין לאיזה קרב אנחנו יוצאים. גם את זה מה שאמרנו בפעם הקודמת, וגם אני רוצה להעיר שוב פעם, איננה בטל זה כאילו שלילה כפולה,
פשוט תגיד, תלויה ליניארית, אז אני מסכים, אבל מכיוון שבטל זה כאילו המושג המרכזי, אז הרבה פעמים נוח להגיד דווקא לא בטל, או איננה בטל, משלב מעט יותר גבוה של עברית, מאשר להגיד כן תלויה ליניארית. למשל, הדוגמה שנתנו, הוא... לא צריך להיות לא שווה אחרי ה-AI? שווה. אם צירוף ליניארי מתאפס, אז כל הסקלרים הם אפס. זה גם מה שרשמנו פה. לא חסר עוד דוגמאות, נכון? בוא ניקח הכי פשוטה, 3 כפול זה, ועוד 6 כפול זה, ועוד 25 כפול זה, ב-100, לא 100, אבל 99% זה מה שגם אמרנו ביום חמישי, פחות 1 כפול זה, וואלה, ייתן וקטור שכולו אפסים, למרות שסקלרים לא אפס. אוקיי? וגם פה אפשר להוסיף בצבע, אם יש וקטור מיותר, במרכאות, זה שהוא צירוף ליניארי של עברי הקבוצה האחרים, הקבוצה לא בטל, כי אני פשוט יכול לקחת את אותם כמייצגים אותו, ולהעביר אגף. כן, אם רשום לי סתם איזשהו וקטור V מהקבוצה, שווה לצירוף הזה, פשוט נעביר אותו אגף, וזהו, יהיה שווה 0, למרות שהסקלרים לא אפסים. אז הוקטור המיותר, מהמשקפיים של פורסת, זה אומר שאפשר להוריד אותו, והקבוצה עדיין תהיה פורסת. מהצד של בטל זה אפילו יותר straight forward, פשוט אומר שהקבוצה לא בטל, היא כן תלויה ליניארית. אם יש בה את ה-so-call עדיין, שוב, באינטואיציה, עדיין בצבע אחר, את הוקטור המיותר הזה. אז אנחנו ממש הסברנו מתוך ההגדרות איך זה נובע בעריכות. כמובן, בתרגול אמורים להיות יותר שימושים בפועל של בדיקה של הנה קבוצה, האם היא בטל, האם היא פורסת, הסברנו בעריכות פה איך זה מתוך ההגדרות נובע איזשהו אלגוריתם טכני, שאומר תשים כך וכך במטריצה ותבדוק כך וכך, והצגנו גם אלגוריתם כזה לפורסת וגם אלגוריתם כזה לבטל. אמרתי לכם לפני כ-12 דקות משהו כזה, שכתוספת למה שאמרנו בפעם הקודמת, לפני שמתחילים את מה שאנחנו רוצים לעשות היום, אני רוצה להוסיף עוד איזשהו אלגוריתם טכני לבדיקה של האם קבוצה היא בטל או לא. אני לא רוצה להיכנס כרגע לקשרות המתמטית שלו, כי לא נסביר לעומק מאיפה הוא מגיע, בניגוד לשני האלגוריתמים הטכניים שהצגנו ביום חמישי, ואמרנו, תראה, זה נובע מההגדרה, אם אתה רושם את המשוואות, מסדר אותם, שם מטריצה, אז אמרנו, טוב, ישר מותר לשים מטריצה ברמה הטכנית. על האלגוריתם הזה אני לא נכנס. למה הוא קשר? או אפילו מתי הוא קשר, אולי יש מקרים שהוא לא עובד, קחו אותו, כמה שאם אתם רוצים להשתמש בו, אתם בהחלט יכולים להשתמש. אז מה האלגוריתם שכן ראינו בשביל לבדוק האם קבוצה היא בטל? אז ברמה הטכנית ראינו שכדי לבדוק האם קבוצת וקטורים V1 עד VK היא בטל, אנחנו יכולים פשוט לשים אותם בעמודות מטריצה ונדרג כעמודות מטריצה ונדרג. אם אין משתנה חופשי אז הקבוצה בטל, ואפילו בלי לשום דברים, בואו נשים צעיף ורקים פשוט, אין משתנה חופשי, אם ורקים הקבוצה בטל. עכשיו אני רוצה להוסיף פה עוד משהו. ישנו אלגוריתם, אלגוריתם נוסף, נציג אותו מבלי להיכנס לעומק ללמה ואיך, למה הוא קשר, ומתי הוא אולי, יש מקרים שבהם הוא לא עובד, בניגוד לאלגוריתם שהצגנו פה, שוב הסברנו בעריכות רבה ביום חמישי, למה זה מה שבודק האם קבוצה היא בטל, ממש מהגדרה היבשה הזאת. אז מה האלגוריתם שאני נותן פה, אני אומר שוב, אתם רוצים להשתמש בו, תשתמשו, שיהיה לבריאות, אני לא רוצה להיכנס כרגע לעומק ללמה ואיך וכיצד, אלא נטו מה קורה. אז אולי לאיך ניכנס, אני רוצה להסביר לכם, אבל לא ללמה הוא עובד, או מתי. האלגוריתם אומר את הדבר הבא. כדי לבדוק האם קבוצת וקטורים, יכולתי להתיק את זה, אבל
כפרת עוונות, כדי אני זה פעם חושב, זה יכולת להתיק, במקום לעשות, לכתוב, אז אתה יכולת לעשות קונטרול C, קונטרול V, האם קבוצת וקטורים היא בטל, נשים אותם כשורות מטריצה ונדרג, נשים אותם כשורות מטריצה ונדרג, אם יש שורת אפסים, אז הקבוצה היא תלויה ליניארית. במילים אחרות, אין שורת אפסים, אם ורק אם הוקטורים או הקבוצה בטל, הקבוצה בטל, איזושהי דרך נוספת. במקום לי לשים בעמודות ולבדוק האם יש משתנה חופשי, לשים בשורות ולבדוק האם יש שורה שמתאפסת. האמת היא שאני ברמה הטכנית דווקא מעדיף את האלגוריתם השני, למה ואיך אולי ניכנס מתישהו בהמשך, אבל בפועל, כמו שאתם יודעים, לפתור תרגיל טכני, מטריצה, בוא נדרג וזה, יותר מקומו בתרגול. בואו בכל זאת נעשה דוגמה, לפני שנתחיל, מה שאנחנו רוצים לעשות היום, אתם רוצים וקטורים, פולינומים או מטריצות? מה אתם מעדיפים? פולינומים. פולינומים. אז למשל, בואו נבדוק האם הקבוצה x בריבוע ועוד 2x ועוד 5, 2x בריבוע פחות x ועוד 1, ו-2x בריבוע ועוד 2x היא בטל במרחב של פולינומים, כן? R2x, נערי. אפשר לבדוק גם האם זה בטל ב-R5x, כן? הרי הבטל, שימו לב, זה הגדרה שלא כל כך תלויה במרחב עצמו, לפחות לא כמו שפורסת תלויה בו. כי פורסת שואלת שאלה ישירה על המרחב, האם כל וקטור במרחב הוא צירוף ליניארי של אברי הקבוצה. ועוד שבטל שואלת משהו על הוקטורים עצמם, האם צירוף ליניארי של הוקטורים עצמם שווה 0, גורר שהסקלרים שווה 0. כלומר, באותה מידה שהקבוצה הזאת היא בטל ב-R2X, היא תהיה גם בטל ב-R3X וכן הלאה. ולכן, כשבודקים בטל, פחות דחוף להזכיר מהו המרחב הוקטורי. כמובן שזה תמיד חשוב לדעת מה הם בפועל היצורים שאנחנו עובדים איתם, באילו סקלרים מותר להכפיל, כלומר מה השדה F, אבל כמו שאמרנו עכשיו, באמת פורסת, מסתכלת יותר ממש על המרחב עצמו, ועוד שבטל מסתכלת פנימה אל הקבוצה, כן? כל אחד מאיתנו יש בחיים רגעים שצריך להיות קבוצה פורסת, אבל גם רגעים שצריך להיות קבוצה בטל. אתם מבינים? יופי. אז מה אנחנו עושים? אנחנו נשים בשורות מטריצה ונדרג, כדי לשים פולינומים בשורות מטריצה, אנחנו צריכים לתרגם אותם לווקטורים, כמו שהסברתי באריכות בסוף השיעור הקודם, ברמה הטכנית, בכל זאת נכנסתי לזה, למשל, באופן הבא, אני מדגיש את המילה למשל, או פחות רושם אותה, כי אמרנו שכל אחד יכול לבחור לעשות את זה איך שבא לו, אבל כל עוד אתם מקפידים על אותו דרך, על אותה דרך, ולא מחליפים בכל פולינום לאיך שבא לכם, אני אמרתי לכם, אני אוהב לקחת את הפולינום, אם מקדמים, א', ב', ג', ד', וכן הלאה, לווקטור מהצורה, א', ב', ג', ד', וכן הלאה. ושוב, פעם קודמת הסברנו, כמו שבהתחלה אמרתי, לא, נכנסנו להסבר, וכן, למה זה בסדר? למה אם הקבוצה ככה היא בטל, אז גם ככה היא בטל ולהפך? למה זה בסדר לבצע את התרגום הזה? למשל, באופן הבא, אז מה יקרה לפולינומים שלנו? כמובן שזה מאוד לא חשוב מי שמים באיזו שורה, כי אפשר להחליף שורות. אז יש לנו פה את הפולינום x בריבוע ועוד 2x ועוד 5, שהופך להיות 1, 2, 5, ויש את הפולינום 2 מינוס, מינוס 1, 1, ויש את הפולינום 2, 2, 0, כי אין לו בכלל מקדם חופשי. אלה בעצם התרגומים משמאל לימין בקבוצה, ככה מלמעלה למטה שמתי פה בשורה. יש לי מישהו שאלות על איך, מה שנקרא, תרגמנו פה את הפולינומים? אוקיי, אז עכשיו איזה פעולות נעשה? שוב, נראה לכם דירוג, למדנו את זה אמנם בהרצאה 2, אבל זה משהו שקשה להתחמק ממנו לאורך הקורס הזה, וזה גם מופיע לא מעט בקורס הבא, כי בקורס הבא כבר עושים דברים מעט אחרים על מטריצות, אז בואו נעשה stack rel 3, שיהיה לי שני מקומות, פה אני אשים חץ גדול, לא, חץ גדול ככה, כלומר דק ולא שמן,
פה נרשום את הפעולות שאנחנו עושים, טוב, אז R2 פחות פעמיים R1, נדחוף בתוך R2, וכנה לגבי R3, R3 פחות, R3 אמרתי, פחות פעמיים R2, פחות פעמיים R2 לתוך R3, אנחנו נקבל פה, תקנות אם אני טועה, 0, שזה בחרנו את הפעולה, מינוס 1 פחות פעמיים 2 זה מינוס 5, ו-1 פחות פעמיים 5 זה מינוס 9, 2 פחות פעמיים 1 זה 0, 2 פחות פעמיים זה 2 זה מינוס 2, מה? זה צריך להיות R3 מינוס 2 R1, לא? כן, נכון, שימו לב שאני לא מחרטט, אתם יודעים שאתם לא צריכים לעשות את זה, ו-0 פחות פעמיים 5 זה מינוס 10. עכשיו שימו לב, לדרג כולנו יודעים, גם קנונית ברוך השם, השאלה היא האם אנחנו צריכים לעשות את זה. אנחנו צריכים לדרג, ומה לבדוק בשביל לקבוע בטל או לא, פחות באלגוריתם. איך לדרג קנונית, בהכרח. זהו, אני לא חייב קנונית יותר מזה. מה שאני בא להעיר פה עכשיו זה שפילו תכלס, לא חייב עד הסוף באמת לדרג, אלא אני צריך לבדוק האם יש או אין שורת אפסים. פה המטריצה אולי אני עוד לא רואה את זה, לכן טוב, עשיתי פעולות שורה, אבל פה, גם כשהמטריצה היא עוד לא מדורגת, גם כשעם המינוס 5 הזה, בהחלט, למה 5 נכנס ביחד עם 9 ולא לזה, לזה עקום, גם כשהמינוס 5 הזה עוד יכול להפס את המינוס 2, עם פעולת השורה המתאימה, אני לא צריך לעשות את זה. כי אני רואה שהשורה הזאת, והשורה הזאת הן לא כפולות אחת של השנייה. כן, גם בלי לדרג עד הסוף, גם בלי לדרג במצלי, גם בלי לדרג עד הסוף, אנו רואים שאף שורה לא תתפס. כשנמשיך לעשות פעולות דירוג. לכן, אני יכול בהחלט לומר שהקבוצה היא בטל. זה מה שהערנו פה. אני שם לב מה אני רוצה לקבל. שורת אפסים. אז כמובן שצריך לעשות את זה בדירוג, כן, אני לא יכול לקחת שורה, בואו נחליף אותה באפסים ויש שורת אפסים. צריך לעשות פעולות שורה חוקיות. אבל לא חייבים לעשות אותם עד הסוף. שוב, ברור שקנוני זה לא רלוונטי פה. גם באלגוריתמים שהצגנו ביום חמישי, להסתכל על העמודות ולהגיד טוב אין משתנה חופשי, או גם של הפורסת, לראות האם יש או אין פתרון שם, לעומת וקטור כללי. מספיק מדורגת. אבל אני אומר, תכלס, אפילו זה אפשר לוותר. כלומר, כמה חסכנו פה, השם יעזור, מיליונרים עכשיו. עוד שורה אחת, במטריצה אחת, שאנחנו מאפסים את המינוס 2 הזה. אבל די. אנחנו לא צריכים לעשות את זה, וחשוב שנבין שאנחנו לא צריכים לעשות את זה, אז גם לא, בפועל לא נעשה את זה. מספיק לראות, וואלה, גם אם אני אמשיך פה את התהליך, שורה לא תתאפס. לכן הקבוצה היא בטל. משהו שוב, קשה אולי לראות אותו בשלוף פה, אז מדרגים, לא מתעצלים. אבל אם מגיעים לאיזשהו שלב או שניים לפני, באמת שהצורה ממש מדורגת לפי איך שגדרנו בהרצאה השנייה, ורואים כבר ששורה לא תתאפס, אז אפשר לעצור. תשמע, שורה, אף שורה לא תתאפס. לכן, הקבוצה שלנו היא בטל. אז באמת רציתי להוסיף על מה שסיימנו בו, בשיעור הקודם, מבחינת דרכים טכניות, לבדיקה של האם כן או לא, קבוצה היא בטל, האם כן או לא, קבוצה הוא, קבוצה היא, סליחה, פורסת. אנחנו אבל, לעשות פה הרצאה, צריכים יותר לדבר על המשפטים התיאורטיים, ומדי פעם גם להוכיח אותם. לפני אז שהתחיל לי ללכלך את הידיים בבוץ הזה של טוב, מה זה בדיוק מיותר, ומה הקשר בין בטל לפורסת וכן הלאה, יש שאלות על מה שאמרנו פה, מה שהצגנו באלגוריתם הטכני, באלגוריתם הראשון זה על עמודות, ובאלגוריתם השני זה על שורות? נכון. גם מה שאנחנו מחפשים הוא משהו אחר. כן, בעמודות אני מחפש האם יש משתנה חופשי כן או לא, ובשורות אני מחפש האם יש שורה שמתפסת כן או לא. אני אמרתי לכם שאני מעדיף מעט יותר את השורות, אבל למה ואיך אולי נגלה ככל שנתקדם בשתיים, שלוש הרצאות הבאות, אבל שוב. אין מנוס מלומר שבפועל לבצע דברים טכניים כמו זה וכמובן יותר מורכבים, זה מה שקורה יותר בתרגול. שאלות נוספות? אוקיי,
עכשיו אני שוב אומר לכם מה אנחנו עושים, בואו נשמע את זה בצבע אחר. ואמרתי לכם עוד ביום חמישי, זה מזכיר את מה שעשינו בהרצאה 4, שהתחלנו כזה מהגדרה מאוד בסיסית של מה זה הפיכה, והיה לנו כל מיני טענות, ולאיזה 2-3 מהם אפילו קראנו משפט, עד שהגענו לשורה התחתונה, שמטריצה הפיכה, אם ורק אם הצורה הקנונית שלה היא I, ואם A כפול B זה I, אז A הפיכה, ולא צריך מהצד השני, לא צריך כלום. אז גם פה, כן, נתחיל במסע, נקשר בין בין פורסת ובטל, לא, בטל ופורסת, נשמע יותר הגיוני בראש, המצלול יותר מנעים, בטל ופורסת, וננסח פורמלית מהו וקטור מיותר וכן הלאה. אז משפט, על ההתחלה משפט, לא, פותחים בקצב הכי גבוה, כן, הכי חזק שלנו, ואז לאט לאט מגבירים, אתה מתחיל הכי חזק שלך, ואז לאט לאט אתה מגביר. מאיזה סרט זה אתם יודעים, או שאתם כבר לא... מהיר ועצבני? מבצע סבתא. מבצע סבתא, זהו, מהיר ועצבני זה משפחה. ואז באיזשהו שלב, אני מאוד נהנה, הלכתי גם לצ'י, אני שווה את ה-40 שקל של הקולנוע הזה, אבל באיזשהו שלב, אתם יודעים, הוא אומר, כאילו ההלק, כן, דופק ברגל על חניון, והחניון מתמוטט, כאילו... סבבה, יש כי טרש וזה, והגיבורים לא מתים, כי זה אקשן אמריקאי, אבל בואו ננסה איכשהו להתאים את זה למציאות. אז לא, זה כן, אמרו פה יפה, זה מבצע סבתא, לכו תראו בזמנכם הפנוי, אחרי הברוכן מחר, אחרי הרצאה, אחרי התרגול, מחר הרבה ותדע. אז מה אומר המשפט? שוב, רוצים לנסח היטב מה זה פחות או יותר וקטור מיותר. אז יהי, איז תמיד טוב, V איזשהו מרחב וקטורי, מעל איזשהו שדה F, ותהי S שמוכלת ב-V, עכשיו זה כמובן באנגליש. מה אומר המשפט? שלושת התנאים הבאים שקולים. א', הקבוצה היא תלויה ליניארית, כלומר לא בטל, ב', יש וקטור שהוא צירוף ליניארי של הוקטורים האחרים, איך נרשום את זה פורמלית? ככה, קיים איזשהו, אדמה, V ב-S, כך ש-V הוא צירוף ליניארי של עברי S, אבל אני לא רוצה אותו, נכון? אז S פחות V, אם אנחנו רוצים לדייק. וג' ה-V שלנו מיותר, שימו לב, פה אמרנו V מיותר כאילו מהצד כבר אחרי שהבנו מה זה מיותר, הוא בעצם צירוף של האחרים, אבל עוד קודם הגדרנו מה זה הגדרנו, זו לא הגדרה פורמלית, אלא בראש שלנו, וקטור היה מיותר אם הוא לא הוסיף כלום לספן, אכן השם שלו היה מיותר. אני לא צריך אותך, אני רואה בנקבה, אני לא צריכה אותך, הקבוצה אומרת, כדי להיות פורסת. הספן של בלי זה שווה לספן של עם זה. בדיוק, אומרים פה יפה, הספן של S שווה לספן של S ללא V. שוב, אני רוצה להוסיף את זה באמת בצבע אחר. אז ג' נתאר את מה שבמרכאות הגדרנו כמיותר. לא מוסיף כלום לספן. הקבוצה פורסת גם בלעדיו. אפשר דייק יותר, כי פה אני לא רוצה ש-S תהיה פורסת את כל V, אלא המרחב הנפרס על ידי S, קבוצת כל הצירופים הליניאריים, זו אותה קבוצה. ואני אשום את זה ככה, המרחב הנפרס הוא אותו מרחב גם בלעדיו. כתבת צירוף ליניארי במקום צירוף ליניארי בתנאי השני. כן, נכון. יפה. הוא אומר את השלב הבא, כן, הוא מה שחשבנו לאחר מכן. ב' מתאר מה שחשבנו לאחר מכן. וקטור הוא מיותר אם הוא צירוף ליניארי של עברי הקבוצה האחרים. א', מקשר זה לתלות ליניארית. אז בהוכחה אני קודם כל רוצה להעיר, לא זוכר אם עשינו כבר משפט כזה ממש, מה זה תנאים שקולים?
זהים ורקים, אבל בין כולם. כלומר, צריך להראות שא' אם ורק עם ב', וב' אם ורק עם ג', וא' אם ורק עם ג', תכף נראה אם הלוגיקה שלמדנו בדידה יכולה להקל מעלינו מעט את המסע הכבד הזה, כי זה כאילו שישה כיוונים, עם א' עד ב', וכן הלאה. כן, תכף נראה איך עושים את זה. אנו צריכים להוכיח שא' אם ורק עם ב', אם ורק עם ג'. בפועל, באמת מה שמספיק להוכיח זה שא' גוררת ב' וב' גוררת ג' וג' גורר חזרה את א', ואז כמו שאומרו פה יפה, יש כאן איזשהו מין מעגל, מספיק להוכיח שא' גורר את ב', שגורר את ג', שגורר את א', וחוזר חלילה, ואז באמת בפועל, במקום להראות שישה כיוונים, מספיק להראות שלושה. אם א' גוררת ב' וב' גוררת ג', אז גם א' גוררת ג'. אם ג' גוררת א' וא' גוררת ב', אז גם ג' גוררת ב', וכן הלאה. מספיק בעצם להראות, נתון זה צריך להוכיח זה, ונתון זה צריך להוכיח זה, ונתון זה צריך להוכיח זה. א' גורר ב', ב' גורר ג', וג' גורר א'. בכל אחד מהם, בואו נזכיר את ההגדרות. שעליהם דיברנו, כלומר, שעוד למדנו מפורשות, כן, מה זה תלויה ליניארית, למרות שאמרנו מה זה בטל, נאמר גם מה זה תלויה ליניארית, נזכיר שוב פעם מה ההגדרה של ספן, ונראה שבאמת ההגדרות, גוררות ושקולות, אחת לשנייה. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על איך שניסחנו את המשפט? אוקיי, אז עכשיו בואו נוכיח את זה לאט ובזהירות, אז א' גורר ב', נתון ש-S תלויה ליניארית, צריך להוכיח את זה. צריך להוכיח ש קיים V ב-V, כך שהוא צירוף ליניארי של אברי S. סבבה. עכשיו, מה זה אומר ש-S תלויה ליניארית? לפי ההגדרה, S תלויה ליניארית, כלומר, בשלילה כפולה, אבל אמרנו עיונית, ביחס למה שמתאים לה את הפוקוס, לא בטל. אם משווים צירוף לאפס, יכול להיות שחלק מהסקלרים לא אפסים. ההגדרה שבעצם, מה זה יכול להיות? יש סקלר לפחות אחד שהוא לא אפס. זו השלילה של מה שרשמנו מקודם, זה מה שרשמנו ככה ביום חמישי. S תלויה ליניארית, פירושו שקיימים איזה שהם וקטורים. V1 עד V K ב-S וסקלרים אלפא 1 עד אלפא K ב-F, כך שהווקטורים נותנים איזשהו צירוף, והסקלרים כמובן, נותנים איזשהו צירוף שמתאפס, אלפא 1 V1, אלפא 2 V2, וזה וזה, עד שמגיעים לאלפא K VK שווה 0, וקיים סקלר שהוא לא אפס. קיים איזשהו סקלר, I עבורו, האלפא שלו זה לא אפס. במקום, מה השאלה של לכל סקלר וכולם אפסים? קיים סקלר שהוא לא. אז עכשיו, בואו נסמן את הסקלר הזה באיזשהו מישהו ספציפי, קראנו לו איזשהו איי, אבל שיהיה נוח נראה לי, כדאי לקרוא לו אלפא 1 או משהו כזה, כמובן שאפשר לשלוף אותו החוצה מהסכום ולהסתכל עליו, ודימה, בואו לא נקרא לו באלפא 1, אלא ממש להסתכל על האלפא איי הזה, אז את הצירוף הליניארי שמתאפס אפשר לרשום גם באופן הבא, לוקח את הצירוף, אבל בואו שנייה נתמקד גם בסקלר הזה שלא מתאפס. אז איפה הסקלר אלפא i נמצא בצירוף? ליד אלפא i מינוס 1 מצד אחד, וליד אלפא i פלוס 1 מצד שני. אני כאילו מתמקד שאני נותן לו את הפוקוס, כדי שאני אסתכל עליו ונשתמש בו, הרי זה מה שנותן לנו הנתון, איזשהו סקלר שלא מתאפס, כמובן שפה אפשר להוסיף עוד שלוש נקודות. שלוש הנקודות אנחנו יודעים, מחביאות מאחוריהן את
את הסכום של כולם. כן, אלפא 2 ו-2 ואלפא 3 ו-3 וכו וכו, עד שתגיע לסוף. אז בואו שנייה, מתוך שלוש הנקודות נרשום מפורשות את המחובר שמעניין אותנו, וחוץ מזה, אם כבר אז כבר, בואו נרשום את שני השכנים שלו, הם מתפקסים עליהם, נותנים לו את המיקרופון, ואז שני לעוברים מאחוריו כזה ונותנים שלום בחדשות או משהו כזה. אז אני יכול להעביר אותו אגב, ולקבל את השוויון הבא. לא, נחק את זה פה כמובן, ונשים אותו פה. עכשיו, מכיוון שאלפא i זה לא 0, אפשר לצמצם בו. לא מינוס אלפא i? כן, במינוס אלפא i, אבל אלפא i הוא... אתה רוצה לחלק במינוס אלפא i, נכון? כן, אלפא i הוא לא 0, אז גם מינוס אלפא i הוא לא 0. כן, כן, לא, אבל רציתי להבין שצריך לתת, כן. כן, כן, בטח, אני מחלק במינוס אלפא i, וברגע שאני עושה את זה, אני כבר לא אכפת לי כל כך לרשום את האלה שפה, בסדר? אני כבר יודע מה קורה שם, רק פתחנו את זה בחיית אקטיב כדי לראות את הוקטור vi עם הסקלר אלפא i הספציפי שלו. עכשיו, בואו נעשה פה את המינוס הזה, אנחנו יעני מחלקים אותם במינוס אלפא i. שוב, מה זה מחלקים? זה כופלים במינוס 1, כן? אנחנו כבר מעבר למשחקים הפורמליים המצפנים האלה, וגם פה אני יכול לשים מינוס, יאללה שהכל יהיה מינוס כבר. אבל לא צריך 6 נקודות, מספיקות לי 3. חלקי האלפא i, וזה שווה ל-vi, והו, כמו מפתיע, מה קיבלנו? קיבלנו שיש וקטור שהוא צירוף ליניארי של האחרים. כן, קיבלנו ש-vi הוא צירוף ליניארי של עברי s ללא vi, כן, ללא מסופנים. הורדנו את vi, vi לא נמצא בצירוף הזה. שלחנו אותו החוץ, שמנו בצד שני. אז באמת, יש וקטור, לא קוראים לו v עכשיו, קוראים לו vi, אבל לא שאני קוראים לו, קוראים לו חזי אם אתם רוצים, שהוא צירוף ליניארי של האיברים האחרים של הקבוצה. כמו שצריך. סוף את המילה, כאן נדרש. כמובן שאפשר לראות, כמו שגם אמרנו בעל פה, בדוגמאות שלנו. אני יכול בחף לקחת את הוקטור הזה, או עזבו את, אבל לא דווקא את זה, קחו את הוקטור הזה, תעבירו אותו אגף, תחלקו במינוס 6, ותקבלו שהוא צירוף של האחרים. קחו את הוקטור הזה, תעבירו אותו אגף, חלקו במינוס 25, קחו את הוקטור הזה, לא צריך לחלק בכלום, משהו כבר צירוף של האחרים, קחו את זה, תעבירו אגף, תחלקו במינוס 3, תקבל שהוקטור הוא צירוף של האחרים. זה בעצם מה שאנחנו אומרים פה. אם יש צירוף ליניארי לא טריוויאלי, כלומר חלק מהסקלרים לא מתאפסים, והוא בכל זאת מתאפס, אז תמיד אפשר לעשות הטריק הזה איכשהו. לא אמרנו כולם. בדוגמה שלנו, וואלה, כולם אפשר להעביר אגף, ולחלק, כי באמת, לא רק שלא כל הסקלרים הם אפס, אלא הפוך, במרכאות. כל הסקלרים הם לא אפס. אף נחל לא הולך אל הים. פה אנחנו יודעים שיש אחד שלא מתאפס, זה מספיק. אותו אני מעביר אגף, חלק בהופכי שלו, וואלה, מקבל שהוא צירוף ליניארי של האחרים. אז א' גורר ב'. אם הקבוצה תלויה ליניארית, אם הקבוצה תלויה ליניארית, יש וקטור שהוא צירוף ליניארי של האחרים. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. מה קורה עם בית גורר? בואו אולי נעשה פה רווחים. לא. פה. זה א' גורר ב', בואו נדבר על בית גורר ג'. רק שנייה נעתיק מה נתון ו... זילד, אמרת שאם הוא תלוי ליניארית אז הוא מיותר? שוב, המיותר היה הגדרה אינטואיטיבית שקודם כל אמרה את אימא תכלס לג'. כן, ככה יצאנו למושג מיותר עוד ביום חמישי. גם בלעדיו זה אותו דבר, אותו ספד. בפועל הבנו שגם ב' מתאר את המיותר, ועכשיו זה בעצם כנראה, מעבר לזה שהמשפט מנסח פורמלית ומקשר ביניהם כמו שצריך, כי יש זה דבר חשוב בפני עצמו, הוא מקשר את זה לתלות. אז כמו שאתה אומר, כנראה שבאמת מה שחשוב במשפט הזה זה א',
איך הוא קשור לאחרים, העובדה שבאמת כשקבוצה היא תלויה ליניארית, אומרת שיש בה וקטור, so called במרכאות, מיותר. אבל באמת אתה כביכול אומר שאתה יכול לייצג את V עם שאר הוקטורים, לא, זה מה שבית אומר, אבל זה הגדרה של תלויה ליניארית, לא? לא, תלויה ליניארית זה משהו מעט שונה. תלויה ליניארית זה אומר שיש צירוף שהוא אפס, ואחד מהסקלרים לפחות הוא לא אפס. הפער בין הדברים הוא לא גדול, אנחנו מעבירים אגף ומצמצמים ומקבלים את זה. ואמרנו שזה קשה להגיע מאחד לשני, אבל ההגדרות הן מעט שונות. המשפט הזה מוכיח שאנחנו אומרים, שהם אומרים אותו דבר, שזה שקול לזה, שקול לזה. יש איזה שאלות נוספות, חברים. אז קודם כל עכשיו בבית נתון הדבר הזה, וצריך להוכיח שהדבר הזה, או זה? לא. צריך להראות שקיים V, לא רשמת מפורשות, כן? קיים V, כך שזה הספן שווה לזה, כאילו... עכשיו נוכיח שזה אותו V, וזה הוכחה, אבל תכלס ג' יכול לדבר על זה בנפרד, קיים איזשהו וקטור V ב-V, כך ש... כשמורידים אותו, וואלה, לא קורה כלום. ספן אותו ספן, לא מרגישים בחסרונו, מה שהופך אותו למיותר. אז צריך להראות, למה לא התקתי את זה אם אני תקלח למעלה, קיים וקטור, כך שזה כמובן מראה שזה אותו V. אותו הווי, אותו האיש, שהוא צירוף ליניארי של האחרים, הוא גם הווקטור שאם מורידים אותו, הספן לא משתנה. אז נשים לב, זה חשוב. אנו רוצים להוכיח, תחת כל הנתונים שווי זה וכן הלאה, שהדבר הזה שווה לזה. כלומר, אין איך להתחמק מזה, שוויון בין קבוצות. קבוצת כל הווקטורים שנפרסים על ידי S, שווה לקבוצת כל הוקטורים שנפרסים על ידי S פחות V. שוויון בין קבוצות, ולכן נשתמש בהכלה דו-כיוונית. רק נזכיר, לכן נזכיר שספן של איזושהי קבוצה, S פה משמשת כאיזשהו משהו בתרגיל, בוא נקרא לזה A, אין ערב, ספן של A הוא קבוצת כל הצירופים הליניאריים, סקלר כפול וקטור, סקלר כפול וקטור וזה, של וקטורים ב-A, או ב-A, זה כאילו שנזכור שנייה מה זה ספן, אנחנו קוראים לזה גם בעברית המרחב הנפרס, זה מרחב כמו שהסברנו פעם קודמת, שזה במקרה הוא גם נפרס על ידי הקבוצה, זה פשוט יותר התרגום של ספן לאנגלית, לעברית, אז יש פה החלה דו-כיוונית, אסור להתחמק מזה, אבל צד אחד די ברור. כן, מצד אחד, ברור שהדבר הזה מוכל בדבר הזה. מה זה הזה ומה זה הזה? ימין מוכל בשמאל. פה אני לוקח צירוף שפחות וקטורים. בוא נרשום את זה מפורשות, אם אני לא נתנצל, ואני ארשום מפורשות למה צד ימין באמת מוכל בצד שמאל. אז מה קורה בצד ימין? שוב, אני לוקח צירופים של וקטורים שהם לא ב... כאילו שהם בלי V, ופה מותר לי לקחת את V, כן? למה זה ברור? בואו נרשום את זה, כמו שאמרתי, כי כל וקטור U, נערק, בספן של S, אפשר לרשום כך, איזשהו צירוף ליניארי, אנחנו נראה את שורה, נתן את המקום ואת הפלייס שלו, איזשהו צירוף ליניארי של עברי הקבוצה S פחות V, כלומר אלפא 1, V 1, חזר לי פה 1, תכף זה גם יכול להתיק את זה מאיפשהו מלמעלה, אבל כפרת עבונות, וכן הלאה וכן הלאה. אלפא K, V K, כאשר ה-V 1 עד VK שייכים ל-S פחות V, מכיוון ש-S פחות V מוכלת ב-S, S פחות V מוכלת ב-S, אפשר פשוט לומר או לרשום ש
שהוקטור הזה U, קונטרול N, אפילו קונטרול שיפט N, לא קונטרול M, מה שגרם לפרללת הזאת, רק רגע. אפשר פשוט לומר שהוקטור U זה צירוף ליניארי של איברים של S. לפי הגדרה של החלה, אם איברים האלה נמצאים ב-S פחות V, בטח שהם נמצאים ב-S, ולכן הוקטור U נמצא ב-S, יותר נכון בספן של S, זו בדיוק החלה, לקחנו וקטור בזה, ראינו שהוא בזה, אני אגיד שאלה פה יותר מדי, כמו שאמרנו, מה להראות, אבל אם כבר נגענו בנקודה הזו, רק רוצה להעיר הערה, שימו לב, שים לב שאם, לא יודע, A מוכלת ב-B, אז הספן של A מוכל בספן של B. זה בעצם משהו שעובד באופן כללי, לא רק ל-S ול-S פחות V. במקום S ו-S פחות V, בשתיים, שלוש השורות האלו, נרשום סתם A ו-B, נקבל את אותה הטענה. לא זוכר אם אמרנו את זה ביום חמישי, אולי עבר לי מתחת לרדאר, יודעים שאני אוהב לרשום שאלות שאוהבים לשאול, ואז לא לנו את הלב. האם ספן, סתם אני זורק, של A חיתוך B, וספן של A חיתוך ספן של B, האם זה מוכל בו? דברים בסגנון הזה, אז סתם, איזושהי הטענה, שוב, לא נכנס אליה כרגע, כי הוכחה היא בעצם מה שרשמנו פה, אבל עם אותיות אחרות, אם קבוצה א' מוכלת בקבוצה ב', גם הספן של קבוצה א' מוכל ספן של קבוצה ב', ושוב, זה הכיוון הברור. ברור שהקבוצה הגדולה יותר, הצירופים שלה גם מכילים את הצירופים מהקבוצה הקטנה. מה שעכשיו מעניין אותנו, וגם ידרוש שימוש בנתון של הכיוון הזה, בנתון של ב', זה שהקבוצה הקטנה באמת גם פורסת את הגדולה. ואפשר לוותר על הוקטור V, הוקטור V כמו שקראנו לזה, הוא באמת וקטור מיותר. לא יודע, כמו כתבת שם? כתבת U שווה V, Alpha 1, V 1 ועוד, ואז כתבת קו כזה. כן, כדי להפריד ביניהם, כשנקמפל את זה ל-PDF, אז הם יהיו בנפרדים אחד מהשני. אוקיי. הקו הזה לא יראו כשנקמפל. אתה יכול לחזור על מה שאמרת? אמרתי הרבה דברים, איזה מהם? האחרון עם הקו. אני אומר, הקו זה לא סימון מתמטי, זה הדרך הטכנית שלי ב-X להפריד בין שני נתונים באותה שורה. כשנהפוך את זה ל-PDF, הם יהיו רחוקים זה מזה. אוקיי. הכיוון השני, שוב, זה הכיוון המעניין. כן, מצד שני, צריך להוכיח שהספן של S מוכל ב... ספן של S ללא V, אז אם כן, בואו נקרא. אתה פשוט מראה שכל צירוף שיש בו את ה-V הזה, אז כאילו אפשר להציג אותו בעזרת צירוף עם הדברים האחרים בקבוצה, לא? נכון, ולהראות שהוא נמצא בפה לפי ההגדרה שלו, אז EU שייך לספן של S, אם, כן, אולי נשאות את זה מפורשות, מה זה אומר שהוא שייך לספן של S? קיימים איזה שהם וקטורים V1 עד VK ב-S וסקלרים Alpha 1 עד Alpha K ב-F איפה שזה רשום, בואו נעתיק את זה Alpha 1 עד Alpha K ב-F כך ש-U שווה לדבר הזה ושוב, עכשיו הוקטורים נלקחים מ-S אנחנו רוצים להסביר למה אפשר לקחת אותם מ-S פחות V בלבד, כדי שזה יהיה צירוף ליניארי של האיברים של S פחות V. אז אם אף אחד מהווקטורים הוא לא V הזה, אם VI שונים מ-V לכל I, בפשטות, הווקטורים גם שייכים ל-S ללא V. מה אף אחד מהם זה לא V? אפשר להוריד את V, והם עדיין יהיו שייכים לקבוצה. ולכן, לפי ההגדרה של ספן, באמת U שייך לספן של S פחות V. אני צירוף ליניארי של איברים שהם ב-S מצד אחד, והם לא V מצד שני. זה ממש ההגדרה של ספן. חלק המעניין, ששימו לב, עדיין לא השתמשנו בנתון, כן? בנתון על ב'. עכשיו זה יבוא, אם מצד שני קיים איזשהו I, יש איזשהו סקלר, כך ש-VI שווה V, מכיוון שנתון
שווי צירוף ליניארי של אברי S פחות V, אפשר לרשום אותו כצירוף של A. עכשיו, תפסנו כרגע גם את הסקלרים אלפא וגם את הוקטורים V כדי לתאר את U, אז את VI הספציפית בואו נתאר עם וקטורים, לא יודע מה, W וסקלרים בטא. כן, קיימים איזה שהם וקטורים W1 על W, גם לא יודע אם זה K, אולי הוא צריך פחות וקטורים, צריך יותר, WN, נערף, ב-S פחות V, וסקלרים בטא 1 עד בטא K, N, סליחה, ב-F, כך ש-VI, צירוף שלהם, יעני בטא 1 כפול W1 וכו' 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 וכו', עד שמגיעים לאיזשהו בטא N, WN, יש וקטור ששווה לצירוף ליניארי של אברי S ללא V. לכן, מה נוכל עכשיו לעשות? נוכל לקחת את הוקטור U, שהוא צירוף ליניארי של אבים, ושנייה לרשום אותו מפורשות, כלומר לפתוח עוד כמה דברים מאחורי שלוש הנקודות, כמו שעשינו כאן. טיפה שנייה ניתן את הפוקוס על הוקטור VI, כי שוב אנחנו יודעים שהוא זה שעושה את הבעיות. עכשיו את הוקטור VI אנחנו יכולים להחליף בדבר הזה שהוא שווה לו. כלומר, U הוא צירוף ליניארי, צירוף ליניארי מרשים, כן, יש פה הרבה הרבה סקלרים ומחוברים וסוגריים לבריאות, אבל עדיין, סקלר כפול וקטור, סקלר כפול וקטור, עדיין, צירוף ליניארי של האיברים V1 וכן הלאה, אבל ללא VI, כלומר VI פחות 1, VI ועוד 1 וכו' וכו'. עד VK, וכמובן כל הוקטורים W1 עד WK, לא K, סליחה, WN, ששייכים ל-S ללא V. ולכן, U שייך, אם הוא צירוף ליניארי של האיברים, הוא שייך לספן, שייך לספן של S ללא V, כמו שרצינו. אז הספן של S מכיל את הספן של S פחות V, בסדר, די ברור כמו שהסברנו, תכלס באופן כללי זה עובד גם על החלה. ואם אין וקטור בצירוף ששווה ל-V, אז זה גם בסדר, זה פשוט וקטור עם S פחות V. הבעיה היא, מה קורה כשאחד מהווקטורים שמשתתפים בצירוף של U שווה לווקטור V הבעייתי, ואז בעצם אין בעיה, משתמשים בנתון, V שווה, או עכשיו קראנו לו VI, כן? V שווה VI. זה לצירוף של איזה שהם איברים אחרים, מ-S פחות V, ובמקום VI אני רושם אותם. ואז אני מקבל מה שרצינו לקבל, שגם U הוא צירוף ליניארי של איברים מ-S פחות V. סקלר כפול וקטור, סקלר כפול וקטור, ועל זו הדרך. אלעד, אתה יכול לחזור על מה שאמרת עכשיו? היית תקוע אצלי בחלק השני, לא כל כך הבנתי. אז שוב, אני לא יודע אם זה הלך שתי שניות אחורה, 20 דקות אחורה. אני אומר עוד פעם, אנחנו צריכים להוכיח שוויון בין קבוצות. שוויון אחד, ספן S מכיל את ספן S פחות V, הוא די ברור, כמו שגם הסברנו, למרות שזה היה ברור, והערנו שצריך לעשות גם באופן כללי. לא רק S ו-S פחות V. כל קבוצה א' שמכילה קבוצה ב', הספנים שלהם גם יכילו אחד את השני באותו האופן. מצד שני, אנחנו צריכים להראות את הכיוון הזה. אז לוקחים וקטור בקבוצה הזו, צריכים להוכיח שבסופו של דבר עומד בקבוצה הזו, זו הגדרה של החלה. עכשיו, קודם כל, אם הוקטור הבעייתי V שאני מוריד, בכלל לא נמצא בצירוף של U, אז פשוט רושם ש-U שווה לצירוף גם של האיברים ללא V. הבעיה מתחילה כשווקטור אחד מהצירוף כן שווה ל-V. ואז, אנחנו משתמשים בנתון שעכשיו יש לנו שזה כאילו ב', שאומר שהווקטור הזה V, שעכשיו שוב קוראים לו VI, הוא צירוף ליניארי של איברים מ-S פחות V, ואז בצירוף של U, שבו מופיע VI, אני מחליף אותו בצירוף שלו
כצירוף של האיברים ללא V, וקיבלתי מה שאני רוצה. כל הוקטורים בשורה הארוכה והנפלאה הזו, V ו-W, לא משנה איזה, הם לא V, הם נמצאים ב-S פחות V, ולכן לפי ההגדרה של מרחב נפרס, U, סקלר כפול וקטור, סקלר כפול וקטור, של וקטורים מ-S ללא V, U שייך לספן של S ללא V. זה ההחלה בכיוון השני שרצינו להוכיח, אם יש לי וקטור בספן של S, אז הוא בהכרח בספן של S פחות V, לכן תנאי ב' גוררת תנאי ג'. פשוט הראית שאתה יכול לייצג את U בלי VI, אתה יכול לייצג אותו עם עוד Vים ועם עוד וקטורים, אבל בלי הוקטור הספציפי VI. כן, ללא הוקטור ש... כן, V ש... תוך כדי הסימונים פה... וקטורים ב-S. מה זה? עם עוד... לא סתם עוד וקטורים, עוד וקטורים ב-S, כאילו... ב-S פחות V. כן, אם כבר אז כבר, עוד וקטורים שהם לא V. זה מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות פה, וזה בעצם מה שגם הצלחנו לעשות פה. שזה שאלות נוספות, חברים. טוב, עכשיו הכיוון השלישי, ואז באמת סוגר את הפינה של המשפט הזה, אמרנו משפט, קרן לוקח לו מעט זמן, אז זה ג' גוררת א'. נתון שקיים וקטור, זה נתיק זה ליבור, נתון שקיים V ב-V, ב-S, סליחה, כך שיש להם את אותו ספן, צריך להוכיח ש-S שלנו תלויה ליניארית. שומע זה תלויה ליניארית? יש צירוף ליניארי של עברי S ששווה 0, למרות ש... למרות שהווקטורים, סקלריים, סליחה, לא כולם אפסים. Okay? עכשיו, מה אנחנו יכולים בעצם להגיד? אנחנו לוקחים את ה-V הזה שלנו, בסדר? אז נתבונן בווקטור V. מכיוון שהוא שייך ל-S, אז הוא גם שייך לספן של S. אמרנו ספן בהגדרתו. זה המרחב הכי קטן שמכיל את S. חוץ מזה שאם ממש רוצים לרשום את V כצירוף ליניארי של איברים ב-S, מכיוון שהוא בעצמו נמצא ב-S, אפשר לשאול אותו 1 כפול ל-V ועוד השאר כפול 0, ואז נקבל צירוף ששווה ל-V. אם V ב-S הוא נמצא בספן של S, לפי הנתון, ספן של S שווה לספן של S ללא V. ולכן V נמצא גם בספן של S ללא V. קבוצות שוות, אם נבר נמצא פה גם נמצא פה. מהגדרת המרחב הנפרס, מהגדרת הספן, קיימים איזה שהם וקטורים וסקלרים, אז בואו נעתיק את זה, כי זה כבר רשום לי פה, למה שלא נעשה את זה. קיימים וקטורים וסקלרים, כך ש-V שלנו שווה לצירוף שלהם. עכשיו, כמובן, אפשר להעביר אגף, זה לקבל את השוויון המעניין הבא. זהו צירוף ליניארי של איברים מ-S שמתאפס, ויש בו סקלר שהוא לא אפס, סקלר של V, זה מינוס אחד, ולא כל הסקלרים בו, הסקלרים המשתתפים בו, שווים ל-0. לכן, S תלויה ליניארית, כמו שרצינו. מצאנו צירוף של עברי S, מצאנו צירוף של עברי S, שמתאפס, למרות שלא כל הסקלרים בו הם אפסים. שכל הבטא יהיו אפסים מצידי, לא אכפת לי. אבל ה-V, המקדם שלו הוא מינוס אחד. הוא בהכרח לא... הוא בהכרח לא אפס, אז הקבוצה S תלויה ליניארית. שאלות על מה שהסברנו פה? אתה יכול רק לחזור על זה בבקשה? שוב, אנחנו לוקחים את הווקטור V שיודעים שמקיים את הנתון הזה. ו-V נמצא ב-S,
כמו שנתון, אז בטח נמצא גם בספן שלה. מכיוון שהקבוצות שוות, אני יכול להגיד גם שנמצא בספן השני, של S ללא V. לפי ההגדרה של ספן, זה אומר שהוא צירוף ליניארי של איברים מ-S ללא V. אני אעביר אגף, אני אקבל צירוף שמתאפס. צירוף שמתאפס ולא כל הסקלרים בו עם 0, מההגדרה זה אומר שהקבוצה תלויה ליניארית. אבל איפה הגדרת משהו שהוא לא שווה ל-0? אני אומר, V. מה המקדם של V? מינוס 1. זה לא 0. יש איזה שאלות נוספות. אוקיי, תודה. שאלות נוספות, חברים? אוקיי, אז זה משפט, אבל זה לא אמרנו בסוף הדרך, קראנו זה מסע. אנחנו צריכים לעשות פה עוד כמה דברים. אז הדבר, המשפט השני, מי שסתכל בסיכומים של אורית מ-2016, שיש לכם שם ב... במטוויקי, בחנה לתלמידי תיכון, איך שלא נקרא שם הדבר הזה, עדיין ציפה מצחיק וזו. לפני שעתיים, לא קוראים לזה החממה, או לפני שלוש, אני לא זוכר, כאילו, מישהו חליט שפעם, לפני איזה שעתיים, שעושים איזשהו ריברנדינג, מיתוג מחדש, קוראים לזה החממה, עדיין לא יודע, זה מצחיק, אני מדמיין, לא יודע אם ראיתם או לא ראיתם, אולי כבר מגיש לכם לזה, יש דברים אחרים שרואים, יש הארי פוטר, כן, זה הסרט השני, עם חדר הסודות, אז הם הולכים ללמוד חקלאות בחממות. כן? ואז איזה צמחים הם מוצאים שם? אתם יודעים או שאני מדבר להם כאילו? דודאים. דודאים, כן, שזה בעצם תינוקות כאלה, תינוקות תפוחי אדמה כאלה צורכים. אז לא, דמי שאומרים לי החממה, אני דמי שאני בא לכיתה ואני שולף פתונים כזה מהכיסא וכזה קטנים וצורכים, שזה כמובן לא המצב, אני לא כך יודע למה בעבור בחור דווקא בשם הזה, אז תיכנסו שם להכנה של החממה, כמו שגברנו כמה פעמים, ויש שם כזה את הסיכומים של אורית, גם מבדידה, גם ליניארית, שאנחנו לא מעתיקים או מסתכלים עליהם וקוראים אותם, כן? אבל הם פחות או יותר הבסיס שלנו. אז המשפט שאני רוצה לנסח שם, נקרא שם למה. מה זה למה? לא למה, אלא למה. אם רוצים לשאול את זה בלז, אז זה משהו כזה. זה ביוונית, או איזושהי שפה כזאת שאנשים לא מדברים בה. זו שפה ש... זו שפה. זו טענה, מה שנקרא טענת עזר. בסדר? כלומר, איזושהי טענה, בדרך כלל לא משפט, אלא משהו יותר קטן, למרות שבפעמים יש למות שהן מאוד מטורפות. אולי אנחנו נתקל בבדידה בלמה של צורן, אם אתם תמשיכו ללמוד, יש מתישהו הלמה של פתו, לא יודע, כל מיני מתמטיקאים עם למות, שהם כאילו משפטים מאוד בשריים, מוחה כבדה. אבל כעיקרם, למה אומרת, אני עכשיו מראה משהו שיעזור לי להוכיח משהו נוסף יותר מרכזי מבחינתי בשלב הבא. כמובן שבא לכם לקרוא לזה טענה ולא למה, אז לא יגיד כלום. אם כבר ראיתי שככה זה רשום שם בסיכומים של אורית, כדאי להזכיר כבר פה את המושג הזה, מושג שמתמטיקאים אוהבים להשתמש בו, אז כדאי להכיר אותו ולא לקרוא את הכותרת כלמה. אז מה אומרת הלמה שלנו? אחרי שאמרנו את המשפט, טוב, יש לנו פה שוב עוד משפט, אבל נראה לי קצת יותר קצר, בואו נרשום אותו, ואז נוכיח, ואז נראה האם בדיעבד הוא באמת יותר קצר מהקודם או שמה לא. אז אני רושם אותו אפילו עם שני סעיפים. יהי, או בלי הסניפים, קודם כל נרשום יהי, כי זה תמיד טוב, V, מרחב וקטורי, מעל שדה F, א', אם יש לנו איזושהי קבוצה A שהיא בטל, והיא A, שמוכלת, ושוב, אנחנו רוצים לחדד יותר ויותר טוב מה זה וקטור מיותר או לא מיותר, ואם הסברנו במשפט הקודם טיפה יותר מתמטית, נסחנו דברים פורמליים, מה זה וקטור מיותר ואיך זה קשור לתלות ליניארית, בואו ננסח את הצד השני של המטבע. מתי וקטור הוא לא מיותר? מתי אני מוסיף אותו ואני יכול לייצר צירופים ליניאריים חדשים שלא יכולתי לייצר עוד קודם? אז אנחנו לוקחים קבוצה A ולוקחים איזשהו V שלא נמצא שם, לוקח את A להיות בטל, V ב-V שלא נמצא ב-A, זי, כמו שאנחנו יודעים זה אז של מתנסים, A, כשמוסיפים לה את V, נשארת בטל, לא הופכת להיות תלויה ליניארית,
אם ורק אם, אם ורק, לא, רק אם, ככה צריך לשים את הרווחים בין האותיות שראשית המילים האלה, אם ורק אם, שוב, מוסיפים את הוקטור והקבוצה עדיין בטל, כלומר לא תלויה ליניארית, כלומר לא מיותר, זאת אומרת שהספן לא נמצא ב-V, V לא צירוף ליניארי של האחרים, V לא שייך לספן של A. בואו נשמע את זה גם בצבע אחר, מה קוראים פה תכלס, אחורי הקלעים, צבע זית בחרנו היום, אח שלי הקטן הלך לצו ראשון, אתם יש לכם מן סתם בשנה הקרובה זה יקרה, לרובכם, או זורמים היום ורושמים בצבע זית, הוקטור, כן, אם הוקטור לא מיותר, לא נמצא כבר בספן, או עדיין לא נמצא בספן או משהו כזה, אז הקבוצה לא הופכת להיות תלויה ליניארית כשמוסיפים אותו. אתה יכול לתת דוגמה? מה זה? אם אתה יכול לתת דוגמה. כן, קחו קבוצה שהיא בתא, למשל הקבוצה הזאת. וזה. ונוסיף לה את הוקטור הזה. לא נמצא בספן של A, ואכן כשנוסיף אותו ל-A, הקבוצה עדיין תישאר בתל. אם הוא כבר נמצא, אבל איזה עוד וקטור אתה יכול להוסיף שזה יהיה? שאלה כזאת, לא אמרנו שתמיד יש כזה. סבבה. זה משפט של אם ורק אם. אם הוא לא נמצא בספן, אז הקבוצה נשארת בתל. אם הוא כן נמצא בספן, אז היא בהכרח לא תהיה בתל. אם ורק אם. כמובן אפשר לרשום את זה הפוך, כן, מצד שני, הוקטור, או כשנוסיף את הוקטור, מפעיל משהו אחר, בסדר, 1, 1, 1, ל-A תישאר בתל, תבדקו את זה, ואכן 1, 1, 1 לא נמצא בספן. חסרי פה סוגריים, עוד שמעתי שם גם בלי סוגריים, אבל אם נקפדנו עד עכשיו, בואו נשאר. זה נמשיך להקפיד פה, וזה כמובן רשום פה למשל. לא, זה דיין מתוך סיבת נוסחה. לא. אני אצל לעשות את זה ככה כנראה. כן. זה כאילו הקבוצה הקראתי להם. הקבוצה הזאת היא בטל. שוב, כל הדברים שאני אומר פה, אני כמובן מעלה, תבדקו. והווקטור 0-1-0 לא נמצא בספן שלה. אם מוסיפים אותו, הוא באמת נשאר בטל. מצד שני, אם לוקח וקטור של מוסיפים אותו והוא נשאר, והקבוצה נשאר בטל, למשל, 1-1-1, אז הוא באמת לא נמצא בספן. לכן, מה שאנחנו מבינים, יש קשר הדוק. מה זה קשר הדוק? אנחנו נוכיח את זה, כן? דוגמה לא מוכיח כלום אף פעם, צריך להיזהר מזה. אתם, אז ברוך השם, זה לא יקרה אצלכם, אבל אני... כמו, לא. שלשום, יום שישי. בדקתי מבחנים באיזשהו מוסד אחר, אנשים שזה כבר לא הסמסטר הראשון שלהם, בטח שלא הקורס הראשון שלהם באקדמיה, ועדיין היה שם איזה מישהו שהוכיח עם דוגמה, כן, אמר, נסתכל למשל על פי שווה 5. אפשר להוכיח עם דוגמה, זה לא עובד כאן. לא אוכלו פה כלום, רוצים להוכיח את הטענה, אבל אם ביקשתם דוגמה, אז קחו למשל את הדוגמה הזאת. מצד אחד שמוסיפים וקטור שלא נמצא בספן, אז הקבוצה נשארת בטל, מצד שני, אם מוסיפים וקטור והיא נשארת בטל, אז הוא באמת לא נמצא בספן. אין איך להתחמק. מה אומר ב', כן, זה רק א'. אז נוכיח את שניהם כמובן. אז נראה לי עכשיו שלא נראה נצא להפסקה, אבל בואו נגיע לשם ונראה. מה אומר ב'? ב' אומר את הדבר ההפוך. מה יקרה אם נוריד דבר מהקבוצה? בסדר? תהי A מוכלת ב-V בטל, ויהי איזשהו איבר V ששייך ל-A, אזי כשמורידים את A, כשמורידים את B מ-A, הורדנו וקטור שאיננו מיותר. כי אמרנו כאילו אינטואיטיבית, שוב הכל בירוק, איך נרשום. כשאין וקטור, כשהקבוצה היא בטל, אז אין וקטור מיותר. אז אם מורידים את הוקטור V והוא לא מיותר, הקבוצה לא תהיה פורסת. הורדנו את הוקטור V הזה, שוב אולי מיותר כי הקבוצה בטל,
בלי וקטור מיותר, אתה פיתרת על משהו חשוב. כן, אם הקבוצה בטל, שם את זה ככה, בסגנון טקסט. אם הקבוצה בטל אין בה וקטורים מיותרים, זה מה שאמרה, מה שאמרת, נכון, המשפט הקודם, תלויה ליניארית אם ורק אם יש וקטור מיותר, אז בטל לא תלויה ליניארית אם ורק אם אין בה וקטור מיותר. אם הקבוצה בטל אין וקטור מיותרים, ולכן כשמורידים אחד, הקבוצה כבר לא פורסת. המרחב הנפרס על ידי הקבוצה נפגע, היה קטן יותר. מה לעשות? הקבוצה שלנו כבר לא תפרוס. ושוב, הלמה הזאת נותנת לנו את שני צדדים, כאילו, שני אופנים, את צד השני של המטבע שאליו הסתכל המשפט הקודם, שאמר, רגע, אם תלויה אז יש מיותרים, פה אנחנו אומרים, רגע, אם לא תלויה, מה זה אומר על הספן ועל ה-so-called מיותרים? ו... כמו שאמרתי, גם מצד שני מדובר פה בלמה. כן, הלמה שלנו היא זו שתכין, אותו נקרא את המשפט הבא, שאחרי כמה אולי דברים, נקודות קטנות, כנראה כבר אחרי הפסקה, יהיה המשפט האחרון במסע שלנו. כן, מסע אולי מעט יותר קצר מזה שצענו בו בהרצאה 4 עם ההפיכה, למרות שמצד שני, הרבה מהדברים הסברנו פה גם בהרצאה הקודמת, אז אולי זה לא כזה פייר לחלק את זה ככה. טוב. בואו נוכיח אז את המשפט הזה. כמובן נוכיח את א' ואז את ב'. אז א', מדובר פה על טענה של אם ורק אם, נכון? אם A ייחוד V בטל, אז V לא שייך לספן, ולהפך. אם V לא שייך לספן, אז A ייחוד V בטל. אז בכיוון הראשון, בואו נשום את זה ככה, נתון ש-A ייחוד V בטל, צריך להוכיח ש... אוי, תקריקו לספת נוסחה, שאלתי בסדר. צריך להוכיח ש-V לא שייך לספן של A. שוב, אנחנו רוצים לצאת במשפט הקודם. המשפט הקודם דיבר על כל הדברים בחיוב. כלומר, מה קורה כשהקבוצה היא כן תלויה ליניארית? מה קורה כשהווקטור כן שייך לספן? אז בוא נניח בשלילה שהווקטור כן שייך לספן, נניח בשלילה ש-V כן שייך לספן של A, עכשיו, צריך פה סליחה, פה סימן שאלה, סימן נקודה, עכשיו, איך תגיע הסתירה? אז שוב, אפשר להגיד, במשפט הקודם ראינו ש, אבל תכל'ס אפשר לחזור ממש בקצרה, על הנימוקים שהיו בהוכחה של המשפט הקודם, מכיוון שאצלנו באלף נתון ש-V לא שייך ל-A, והוא צירוף ליניארי, או ב-V, מצד אחד, שזה ככה, מצד אחד, ומצד שני V הוא צירוף ליניארי של עברי A, למה הוא שייך לספן של A, נקבל שהקבוצה היא בהכרח תלויה ליניארית לפי הטענה הקודמת, כן? אם יש וקטור, משפט הקודם, כך זמן נחשב, יש אותו חשלו. אם יש וקטור שהוא צירוף ליניארי של האיברים בלעדיו, אז הקבוצה תלויה ליניארית. זו בעיה, כן? משום זה, כלומר, V הוא צירוף ליניארי של איברי A איחוד V פחות V, ולכן לפי המשפט הקודם הקבוצה A איחוד V תלויה ליניארית. כן, זה בעצם ב' גורר א', כאשר הקבוצה שעליה מסתכלים, שם קראנו לה S, עכשיו זה A עם V. וזו כמובן סתירה, לא יכול להיות שהקבוצה תהיה תלויה ליניארית, הרי אנחנו שהיא בלתי תלויה. הרגע שיש וקטור שנמצא בספן שלה, ושוב נתון אצלנו במבלמה שהווקטור לא שייך לקבוצה עצמה, אז
הוקטור הזה V הוא צירוף ליניארי של זה, זו סתירה. כי אז מקבלים שהקבוצה היא בתא לפי המשפט הקודם. תלויה ליניארית, סליחה. שאלות על מה שאמרנו פה? בכיוון הראשון? אתה יכול לחזור על זה? מקצר? שוב, צריך אבל לזכור את המשפט הקודם. אם הוקטור נמצא בספן של A, מצד אחד הוא לא ב-A כי זה נתון. מצד שני הוא צירוף ליניארי של עברי A כי זה הגדרה של ספן, אבל הוא לא נמצא ב-A עצמה. כלומר הוא צירוף ליניארי של מי? של כל האיברים שהם לא הוא. כן, קח את הייחוד V ונוריד ממנה את V. ואז הקבוצה, לפי המשפט הקודם, תלויה ליניארית. כי אם אני יש איבר בקבוצה שהוא צירוף ליניארי של איברים אחרים, זה ה-V שלי, הוא צירוף ליניארי של האיברים שהם לא הוא, כשאני מוריד אותו, זה מה שהיה מנוסח שם בסעיף ב' של המשפט, פשוט אז קראו לקבוצה S ולא A ייחוד V, אז אפשר להסיק את א' של המשפט, שהקבוצה הזו היא תלויה ליניארית. זו סתירה כמובן למה שנתון בכיוון הזה, ש-A היא דווקא בתל. תודה. אז לא הבנתי, אתה הוספת ל-A את V והורדת את V? בפועל זה רק להוריד את V, נכון? מה? בפועל זה להוריד את V. אם הוספתי והורדתי אותו, לא עשיתי כלום. אבל המשפט שמוכחנו יפה מאוד מקודם נראה ככה. קח קבוצה ותוריד ממנה וקטור, ואם היא, הוקטור הוא צירוף ליניארי של האיברים שנשארו גם בלעדיו, אז היא תלויה ליניארית. שוב, בטענה הקודמת קראו לה S ולא A ייחוד V. אבל לא, לא, עדיין לא הבנתי איך הגעת ל-A ייחוד V ואז אתה מוריד את V. זה מה שאני צריך להסתכל עליו. נכון, כדי להסיק שהקבוצה, שוב, המשפט שלנו, כדי להסיק שהקבוצה S היא תלויה ליניארית, אני צריך להראות שהווקטור הוא צירוף ליניארי של האיברים בלעדיה. עכשיו, מי זו הקבוצה S בטענה הזו, שאני רוצה להגיע לכך שהיא תלויה ליניארית ולקבל סתירה? הקבוצה S, כמו שרשמנו, זה ייחוד V. לכן אני רוצה, לפי איך שאני עושה עכשיו סעיף ב' במשפט, להסתכל על A ייחוד V פחות V, להסביר למה V עדיין צירוף ליניארי של האיברים האלה בלעדיו, ולכן, לפי המשפט, הקבוצה תהיה תלויה ליניארית. אז למה הוא צירוף ליניארי בלי האיברים, בלי מה שהורדת? הוא לא נמצא ב-A. הקבוצה הזאת זה A, כן? או מוסיף את V, מוריד את V. הוא לא נמצא ב-A, זה מה שנתון לנו בלמה הזאת. אז הוא לא נמצא בקבוצה שהוא כן שייך לספן שלה. אם אני גם מוריד אותו, לא עשיתי כלום. לכן הקבוצה הזאת, לפי המשפט הקודם, היא תלויה ליניארית. זו שוב סתירה למה שרשמנו. מה קורה בכיוון השני? אני לא הבנתי את החלק שעשית איחוד עם V ואז הורדת את V שוב. שוב, איזו קבוצה אנחנו רוצים להראות שהיא תלויה ליניארית ולהגיע לסתירה? הקבוצה A איחוד V. איך המשפט הקודם מאפשר להוכיח שקבוצה היא תלויה ליניארית? אם אנחנו מראים שיש וקטור בקבוצה שהוא צירוף ליניארי של האיברים בלעדיה. בלעדיו, סליחה. יש וקטור שהוא צירוף ליניארי של האיברים האחרים. לפי המשפט שאנחנו נפה מאוד מקודם, זה יסיק שהקבוצה היא תלויה ליניארית. עכשיו שוב, מי זו ה-S במקרה שלנו? מי הקבוצה שאנחנו רוצים להראות עליה שהיא תלויה ליניארית? זו הקבוצה A ייחוד V. אז עכשיו, הוקטור V כמובן נמצא בקבוצה A ייחוד V. מצד שני, מכיוון ש-A ייחוד V פחות V זה פשוט A, ו-V הוא צירוף ליניארי של איברי A, אפשר להגיד ש-V נמצא באיזה ספן? בספן של A ייחוד V בלעדיו. V הוא איבר מהקבוצה שעכשיו בתחלת, אבל הוא ספן של האיברים האחרים. בלעדיו הוא ספן של A. בדיוק לפי הטענה הקודמת, שם זה הרשום פשוט עם S, ולא עם A ייחוד V, יכולים להסיק שהקבוצה הזאת תלויה ליניארית. אבל איך הגעת פה לסתירה? אתה לא הוכחת שהוא שייך לספן של A? לא, שוב, נתון שהוא בטל, שהקבוצה בטל. הגענו לפי המשפט הקודם שהיא תלויה ליניארית, זה סתירה. הקבוצה בטל, היא לא יכולה להיות, לא בטל.
זה שאלות נוספות? מה קורה בכיוון השני? נראה לי צריך לעשות left arrow, נכון? בכיוון השני נתון ש-V לא שייך לספן של A, וצריך להראות ש-A איחוד V היא בטל. אז בואו שוב נניח בשלילה שהקבוצה A איחוד V דווקא תלויה ליניארית. קיימים איזה שם V1, V1 עד VK בקבוצה A וסקלרים אלפא 1 עד אלפא K בשדה F, כך שהצירוף הליניארי אלפא 1 V1 וכן הלאה עד אלפא K VK מתאפס, למרות שאחד לפחות מהסקלרים לא מתאפס, כך ש... וקיים איזשהו I עבורו אלפא I זה לא אפס. כמובן אפשר לרשום את הצירוף שלנו כמו שעשינו מקודם מפורשות, נתן גם את המקום ואת הפלייס לאיברים הנוספים כדי שנוכל לראות אותה, בוא נציג את זה ככה. אנחנו עכשיו יודעים לפי ההנחה בשלילה שהצירוף הזה מתאפס. ושוב, שימו לב מה נתון לנו בטענה. נתון ש-A היא בלתי תלויה ו-V לא נמצא ב-A. חוץ מזה אנחנו מניחים בשלילה ש-A ייחוד V כן תלויה, ויודעים את זה, מן הסתם נגיע לאיזושהי סתירה, אל אחד מהנתונים. אז אנחנו יודעים שהצירוף הזה שווה לאפס, זו הנחה בשלילה, זה אומר שהקבוצה תלויה. וזה מה שנובע מכך שהקבוצה תלויה. עכשיו, מה אנחנו יודעים להגיד על הקבוצה הזאת? אם אף אחד מהאיברים האלו הוא לא V, אם VI שונה מ-V, לכל I, כן אולי בא לכם עוד אחרת כי שמשנו ב-I לתאר את המיצ'ו הספציפי שלא מתאפס, אפשר לשאול פה J אם אתם רוצים, לא חטא, אפשר גם חטא, אבל נראה לי עדיף שבור על אינדקסים באותיות המיליות, אם לכל J, VJ שונה מ-V, הצירוף הליניארי הזה, זה שרשום שורה מעל, הוא צירוף ליניארי של מי, לא סתם של A ייחוד V, כן, פה אולי כדאי להדגיש שזה לא A, אלא A ייחוד V, כי הרי A ייחוד V היא זו שתלויה ליניארית, אבל אם כל האיברים האלה הם לא V, והם שייכים ל-A ייחוד V, הם בהכרח שייכים ל-A. אני שייך ל-A ייחוד V ואני לא V. חייב להיות ב-A. הוא צירוף ליניארי של איברי A, וכך נקבל ש-A עצמה, גם ללא ה-V הנוסף, תלויה ליניארית, זה כמובן בסתירה לכך ש... בסתירה לכך שה-A שלנו בטל, כי זה מה שהנתון בהתחלה של הלמה. מצד שני, אם קיים איזשהו VJ ששווה ל-V, אם הסקלר שלו מתאפס, אם אלפא J שווה 0, שוב נקבל שהצירוף הליניארי הזה הוא בפועל צירוף של איברים שהם מ-A, כי האיבר V מתאפס, אני יכול לוותר עליו, עוד פעם, הוא לא באמת מופיע פה, הרי אותנו מעניינים הסקלרים שלא מתאפסים, הם אלו שהופכים את הצירוף הזה למשהו עם בשר, אלו שהופכים את הקבוצה לתלויה ליניארית, אז אם יש לנו וקטור VJ ב-V והסקלר שלו מתאפס, אז עדיין, שוב נקבל שהצירוף הליניארי הוא צירוף ליניארי של איברי A, ושוב סתירה, כי שוב היא תלויה ליניארית למרות שהיא בטען. המקרה המעניין היחידי במרכאות זה המקרה שבו V רשום פה ברשימה, V רשום פה ברשימה
והסקלר שלו לא מתאפס. כלומר, הוא באמת מופיע פה גם אחרי שמתתאים את כל האיברים שמתאפסים. אז לבסוף, זה המקרה האחרון, אם קיים VJ, כן, אם קיים J, אני אדגיש את זה יותר בחינת הניסוח המתמטי, גם פה, אם קיים J, כך ש... קיים J, כך ש... ה-VJ שווה ל-V, לא כנל פה, אם קיים J, כך ש-VJ שווה ל-V, וגם הסקלר שלו שונה מ-0, אז נוכל לרשום, כמו שרשמנו פה, אבל רק עם ה-J במקום עם ה-I, ניתן את הפוקוס על האיבר הזה שלא מתאפס, ושוב, תכלס, במקום VJ, אפשר פשוט לרשום V, כי עכשיו VJ שווה ל-V. הצירוף הזה שלנו שווה ל-0. אפשר להעביר אגף, מאוד דומה, דברים פה חוזרים טיפה על עצמם מבחינת סוג ההוכחה, ונקבל את הדבר המעניין הבא. אנחנו מקבלים ש... V, אחרי שגם נחלק בסקלר, יאללה, שיינו לבריאות, אחרי שגם נחלק בסקלר, V הוא צירוף של איברים מ-A, נקבל את הדבר המעניין הבא, שוב, כמו שגם עשינו מקודם, ברגע שאני עברתי את מי שבא לי להסתכל דווקא עליו אגף, לא דחוף לי כבר להסתכל על השכנים שלו, ואני יכול פשוט להעיף אותם מפה, זה שווה ל-V, אם מחלקים, נסמן רק אותו, אם אני אצליח, כן, כן. אם מחלקים במינוס של אלפא J, וגם פה כל מינוסים, שוב, זה מאוד דומה למה שקרה מקודם, אם מחלקים באלפא J, מקבלים ש... מה קיבלנו? זאת שאלה, מה קיבלנו? V הוא צירוף ליניארי של איברים מ-A. שוב, איך יודע שהם איברים מ-A? כי הם שייכים ל-A ייחוד V, והם לא V. כלומר, V שייך לספן של A, וזו סתירה. סתירה... הוא לא נמצא שם, כן? לקחנו את הזמן הכיוון הזה, מה לעשות? עם כיוון אחד קל, כיוון השני יותר ארוך, ואנחנו בשלילה שהוא לא שייך לספן. זו סתירה לך, מה שאנחנו בשלילה. זו סתירה למה שאנחנו בשלילה. אז אם יש לנו קבוצה בטל, ויש לנו וקטור שלא נמצא בקבוצה, שוב, מה שחשוב זה, מה שאנחנו אומרים בעברית, תמיד אני מדגיש את זה, הקבוצה נשארת בטל אם ורק אם הוא לא בספן. הקבוצה נשארת בטל אם ורק אם הוקטור במרכאות לא מיותר. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים? לא הבנתי איך הגעת דווקא למקרים האלה. אני הבנתי מה עשית בכל מקרה, אבל איך הגעת למקרה שאלפא J שווה 0 ו-J שווה ל-V נגיד? יש שני מקרים, או ש-VJ שווה ל-V, או שהוא שונה ממנו. עכשיו, גם המקרה שהוא שווה, אני תכף יכול להסתכל על שני מקרים, או שהסקלר שמתאים לו זה 0, אז שוב לא מעניין, או שהסקלר שלו הוא לא 0. יש לנו שני מקרים, או שהוא שווה או שהוא שונה, ואת המקרה שהוא שווה אני גם מחלק לשניים, או שהסקלר מתאים לו שווה, או שהסקלר מתאים לו שונה. ואלה כל המקרים האפשריים. ואם VJ לא שווה ל-J, למה זה צירוף לינארי? אם VJ לא שווה ל-V, כל הוקטורים מפה הם לא מ-V, שוב, כמו שאנחנו מפורשות להגיד כאן, הם שייכים ל-A ייחוד V, אבל הם לא V, אז למי הם שייכים? ל-A, וזאת תהיה סתירה לכך ש-A בטל, כי שוב, בנתון שלנו, גם באלף, גם בבית, A בטל. הם מקבלים פה צירוף לינארי של איברים. איפה כתוב לך ש-A בטל? מי לכתחילה? שוב, זה מי לכתחילה, הדגשנו הנתונים, A בטל ו-V לא ב-A.
עכשיו צריך להראות את שני אלה, ורק אם. בכל שלב מניחים בשאלה שאחד לא עובד, מגיעים לסתירה, ואז לכן השני נכון. מה שעשינו באלף זה היה קצר, מה שעשינו בבת זה היה מעט יותר ארוך. אתה יכול רגע לעלות לנו את המשפט שהוא אמר? שאלות נוספות על מה שעשינו פה, חברים. האפס אמור להיות מינוס, לא? איפה? נצמצם במינוס AJ ונקבל, אז כתבת ביטוי. כן, נכון. עוד שאלות או הערות או משהו כזה? את הכיוון משמאל לימין עדיין לא כל כך הצלחתי להבין. ימין לשמאל קצת יותר ברור. אז שוב, השתמשנו בדיוק במשפט הקודם, הוא גם מופיע פה בליקס, אנחנו נסתכל עליו, פשוט בחרנו את S להיות הקבוצה A ייחוד V. תשמעו לעצמכם את הכיוון של המשפט הקודם, את סעיף ב' שם, כשהקבוצה S היא הקבוצה A ייחוד V, ותראו ש-A ייחוד V... כשאנחנו מסתכלים על V כווקטור, אפשר להוריד אותו מהקבוצה, והוא עדיין יהיה צירוף ליניארי של האיברים שנשארו, כי הוא צירוף ליניארי של האיברים של A. מה זה A? זה A ייחוד V, כשהורדנו ממנה את V. אם אני מוריד וקטור והוא צירוף ליניארי של האיברים שנשארו, הקבוצה שממנה הורדנו את הוקטור, שזה A ייחוד V, היא תלויה ליניארית. זה בדיוק מה שאמר סעיף ב' של המשפט הקודם, והוא גורר, כמו שהראינו יפה, את סעיף א', שהקבוצה תלויה ליניארית. אוקיי, תודה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אתה יכול לרדת רק למטה, אני צריך להעתיק לסוף. טוב, אז בואו נצא להפסקה, נחזור ב-10:50, נמשיך עם ב', נראה מה המשפט שעליו אנחנו רוצים לדבר, שעליו אנחנו רוצים לדבר מתוך הלמה. נזכיר, אנחנו נפסיק את הסיטוט שנייה כדי להפסיק את ההקלטה, תעיל שוב את ההקלטה. מה, יש לנו גם את ב' להוכיח פה במשפט הזה. מחלה בב', אם הקבוצה היא בטל ויש וקטור שנמצא ב-A, אז כשמורידים אותו מהקבוצה היא כבר לא פורסת. טוב, אז בואו נוכיח ש... כשמורידים אותו, אז היא לא פורסת. ת-ת-ת-ת-ת-ת. נראה שנייה לב'. נתון ש... A בטל, צריך להוכיח ש-A ללא V, שהורדנו ממנה, לא פורסת. כאשר כמובן V נמצא ב-A. זה מה שרשום בבית, בואו נוכיח את זה כמו שצריך. אז מה אנחנו יודעים לומר על קבוצה בטל ועוד שמורידים ממנה וקטור. אז ברור שאם הקבוצה היא בטל, כלומר כל צירוף של הוקטורים ששווה לאפס, הסקלרים יתאפסו, קל וחומר שכשנוריד, קל וחומר שכשנוריד וקטור, הקבוצה תישאר בטל. רגע. הראיתי שמישהו שלח בצ'אט לפני שעה וחצי פלוס, סליחה, עכשיו אני רואה את הצ'אט, אמרתי לכם כבר בעבר, הצ'אט... קשה לראות אותו כשמשתפים מסך, אם מי שיכול לשלוח את הקישור לוואטסאפ, מי ששאל את זה כבר קיבל את הקישור לוואטסאפ? אולי הוא לא פה כרגע, אני לא... בכל מקרה, אז סוף השיעור, אני אשלח עוד פעם, אם אתם אשלחם, בתיאור של הקבוצה יש את הקישור של הוואטסאפ שלה, אז תשלחו, מי שנמצא בקבוצה תשלחו למי שלא נמצא, כדי שיהיה מסודר, שומעתי לכם, אני היום ב-12:15 צריך לעוף מהר, סערי. אז נתון ש-A בטל, וקטור בקבוצה, אם מורידים אותו, ברור שהיא נשארת בטל, מכיוון ש-A בלתי תלויה ליניארית, גם A ללא V בלתי תלויה ליניארית. בואו נניח בשלילה ש-A פחות V היא פורסת, למרות שלא יודעים חייבים לרשום את זה, כן, אבל אפשר, A, V פורסת, כלומר, הספן שלה זה כל המרחב,
שאנחנו בדרך כלל מסמנים אותו באות V גדולה, הספן שלה זה כל המרחב, לכן הוקטור V שייך לספן של A ללא V, שוב, ברגע שהספן הוא המרחב כולו, כל וקטור נמצא במרחב כולו, כל וקטור נמצא גם בספן, אבל קיבלנו, מה קיבלנו? קיבלנו שווקטור נמצא בספן של הקבוצה בלעדיו. לכן כלומר V הוא צירוף ליניארי של עברי A ללא V. לפי המשפט שלנו, אם יש לי וקטור שכשאני מוריד אותו, הספן נשאר אותו דבר, אם יש לי וקטור שהוא צירוף ליניארי של עברי הקבוצה האחרים, זה אומר שהקבוצה היא תלויה ליניארית. קבוצה זאת שהורדנו מן את הווקטור A, תלויה ליניארית וסתירה. שוב, אם מורידים וקטור והוא שייך לספן של האחרים, הקבוצה תלויה ליניארית. איך הגעת לזה ש-V שייך לספן של A הפרש B? כי הספן שווה לכל המרחב הגדול V. כל הוקטורים כולם, כל הקבוצות וכן הלאה, הכל בתוך V הגדול. אז אם הספן שווה ל-V הגדול, כל איבר במרחב V הגדול, כולל הוקטור V, נמצא בספן. תודה. עכשיו זה שאלות נוספות, חברים. רגע, מה זה המשפט הקודם? מה זה המשפט הקודם? משפט שוכחנו. לפי המשפט. עם א' ב' ג'. עם השלושה סעיפים. אוקיי. אבל אם V שייך לספן של A פחות V, אז למה הוא צירוף ליניארי של... זה ההגדרה של ספן. נכון? קבוצת כל הצירופים הליניאריים. זה שאלון נוספות. אתה יכול אולי דוגמה? מה זה? אתה יכול לתת אולי דוגמה ל... קודם כל, אנחנו פה בשלילה, זה משהו שלא יכול לקרות, כן? אוקיי. אבל חוץ מזה, גם נתנו דוגמאות פה כמו שביקשתם. הדוגמה הזאת, למשל. אחרי הלמה הזאת, יש לנו עוד למה, שיש לה האמת כבר שם משלה, אבל אני... אחרי שאוכלנו פה שני הדברים האלה יפה, אני מרשה לעצמי לצטט אותה ללא הוכחה. האמת שבלוז, כן, במה אנחנו מורים לעשות בכל הרצאה, שהוא דרך אגב התעדכן, כן, הרצאה הקודמת אמרתי לכם שאנחנו באיזשהו פער, אבל כולם היו באיזשהו פער, אז ארץ סיני את הלוז, אז אנחנו גם עכשיו באיזשהו פחות פער, בואו נראה כמה זה נמשיך לשמור על הקצב, ולא רק אנחנו, שאר קבוצות הרצאה, ביחס למה שתכננו לעשות עם כל המעבר לזום וזה, אז אנחנו מסתכלים על שוב איזשהו משפט נוסף, אני לא הוכיח אותו, אבל גם אחרי כמו שהסברנו עכשיו הוא כבר מאוד הגיוני, זה נקרא למת ההחלפה של שטייניץ, איזשהו מתמטיקאי שמת מזמן, נקראת גם משפטון, אני משפט קטן, אין הגדרה פורמלית למה הופך משפט למשפטון, ומתי משפטון כבר הוא גדול וצריך להיות משפט, משפטון, לזה אני לא אוהב את המילה הזאת, מעדיף את המילה למה, אבל בהחלט אם בא לכם לקרוא לזה משפטון, אז אתם מוזמנים לקרוא לזה משפטון, יהי, איזה תמיד טוב, V מרחב וקטורי מעל שדה F, ואנחנו רוצים לדבר פה על איזושהי קבוצה שהיא בטל, זה הכי טוב, תהיינה, תהיינה A ו-B, שתי קבוצות שמוכלות ב-V, כך ש-A בטל ו-B פורסת. ש-A בטל ו-B פורסת. הטענה היא כזאת, אני אומר אותה בעברית, ארשום אותה מתמטית ואז גם ארשום אותה בצבע אחר בעברית. למה זה נקרא משפטון ההחלפה? כל וקטור ב-A אפשר להחליף בווקטור מ-B. בסדר?
לאזי לכל וקטור v ב-v, ב-a סליחה, קיים איזשהו וקטור w ב-b, כך ש כשמורידים את v מ-a, w כבר לא נמצא שם, w not in a ללא v, וגם כשמוסיפים ל-a ללא v את ה-w הזה, אז היא בטל. כלומר, ג'רזייט, או בלי הכלומר אפילו, בכל וקטור בקבוצה הבטל, או אפילו בלי הלכול, כל וקטור בקבוצה או הבטל, או אפילו בלי ה, כל וקטור בקבוצה הבטל, אפשר להחליף בוקטור מקבוצה פורסת. קיים וקטור בקבוצה הפורסת, אם נכניס אותו לקבוצה הבטל, הקבוצה תישאר בטל. אבל כמובן אם מורידים את הוקטור, במקום אחד הוקטורים, שוב, אני לא רוצה להיכנס להוכחה של המשפט, הוכחנו יפה שמשפטים ארוכים סך הכל, אבל הרעיון פה הוא מאוד בסיסי, על סמך מה שכבר הסברנו. אם הקבוצה היא בטל, בוא נחזור על זה שוב, לא ממש הבנתי. שוב, אני חוזר על זה. אם הקבוצה היא בטל, אין בה אף וקטור מיותר. אם הקבוצה היא בטל, בואו נעשה צבע הזה, אם הקבוצה בטל, אין בה אף וקטור מיותר. זה מה שהסברנו פה. אם מורידים ממנה וקטור, יש בה איזשהו חוסר. זה מה שקורה כשמורידים את V. כשמורידים ממנה וקטור, יש בה איזשהו חוסר. חור, נער, אני פותח לקרוא לזה. מה שהמשפט אומר זה שאת החור הזה, לא משנה איזה וקטור הורדנו ממנה, אפשר למלא על ידי וקטור מהקבוצה הפורסת. הלמה טוענת שאת החוסר הזה, את החור הזה, אפשר למלא על ידי וקטור מקבוצה פורסת או מהקבוצה הפורסת. כאילו כל וקטור שנוריד הוא נמצא בקבוצה הפורסת בעצם? לא, לא. יש מישהו אחר שהקבוצה תישאר בטל. לא משנה מי הוקטור שהורדנו מהקבוצה שהייתה בטל. בטל זה אומר שאין מיותרים, זה מה שהסברנו. מוריד וקטור אחד, יש בה איזשהו חור, איזשהו חוסר. משפט אומר, אין בעיה, אתה יכול למצוא רפלייס, אתה יכול למצוא רפלייס, מי שמחליף אותו, בקבוצה הפורסת. תמיד יהיה אחד כזה שיחליף את מה שאתה הורדת. גרמת במעשיך, במעלליך, לאיזשהו חור בקבוצה הבטל, הורדת וקטור, בבטל אתה לא יכול להוריד וקטור. בבטל אין וקטורים מיותרים. אין בעיה, אתה יכול למלא את החלל עם וקטור מהקבוצה הפורסת. כל וקטור שהורדת מהבטל... מה ההגדרה של פורסת? מה זה? מה ההגדרה של פורסת? ההגדרה של פורסת זה שכל וקטור במרחב הוא צירוף ליניארי של האיברים שלה. כן, כמו שהזכרנו היום בהתחלה. טוב. כמובן דיברנו גם הפעם הקודמת. קבוצה שהיא בלתי תלויה היא יכולה להיות גם פורסת, נכון? בהחלט, יכול להיות שבדיוק אנחנו נמצאים בקו התפר בין אין אף וקטור מיותר לבין חסר מישהו. כולם נמצאים במקום. יכול להיות שיותר מדי וקטורים, אז קבוצה פורסת, יכול להיות שיש פחות מדי ואז היא לא פורסת, אבל היא כן תהיה בטל, אבל איפשהו בוודאי עובר קו הזהב הזה, תכף אני גם מדבר עליו יותר לעומק, שהקבוצה היא גם בטל וגם פורסת. שוב, קבוצה בטל פירושו בצבע הירוק שלנו, ירוק זית, זה שאין וקטורים מיותרים. המשפט אומר שאם יש לך כנגדה קבוצה פורסת, והורדת וקטור, גרמת על איזשהו חוסר, כי אף וקטור היה מיותר, אסור היה לך לוותר עליו, אתה יכול להשלים את החלל הזה עם וקטור מהקבוצה הפורסת. שוב, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה של המשפט, היא די דומה למשחקים ששיחקנו בשעה וחצי פלוס האחרונות, עם המשפטים הקודמים, נניח בשאלה שנזכה לצירוף, נקבל סתירה,
שני המשפטים האחרים הולכנו יפה, המשפט הזה אני יכול מאוד להסתפק בציטוט שלו, הוא ישמש אותי, וזה גם קראתי לזה למה, בשביל המשפטים הקרובים. ושוב, עומד המשפטים הקרובים, כבר נתכנס למצב שבו אנחנו רוצים לקשר בין קבוצה בטל לבין קבוצה פורסת, מה זה אומר שקבוצה היא גם וגם? שוב, אמרתי כמה נקודות שרוצים להעיר על הדברים האלה, אז אני מאמין שכבר נוכל להגיע לאיזושהי נקודה יותר טכנית שצריך להסביר עליה, אבל יש לנו לא מעט מה להסביר, אז אני מתלבט אם באמת נגיע עד לנקודה הזאת היום. זמן רץ שנהנים. שאלות נוספות על המשפט הזה, חברים. אני לא הבנתי למה W לא שייך ל-A' פרש V. זה חלק מהנתונים. אם הוא היה שייך ל-A ייחוד V, אז להוסיף אותו לא היה עוזר לי כלום. כי אם זה כבר שייך לקבוצה הזאת, זה עושה ייחוד, זה מיותר. זה נשאר הקבוצה הזאת. המשפט אומר משהו חזק יותר. לא, אני מדברת על החלק הראשון. אני אומר, המשפט אומר משהו חזק יותר. אם W היה שייך ל-A פחות V, אז מה זה לעשות לו ייחוד עם הקבוצה הזאת? מה זה ייחוד של איבר, של קבוצה שכבר נמצאת בקבוצה, או מוכרת בקבוצה השנייה? זה לא לעשות כלום. כמו שדיברנו בהרצאה השנייה של בדידה, אם A מוכלת ב-B, A ייחוד B זה פשוט B. המשפט הזה טוען יותר. הוא אומר, ברור שאם אני מוריד איבר מהקבוצה בטל, היא נשארת בטל. ואמרנו את זה פה. אם A בטל, A פחות B בטל. זה לא מעניין. המשפט אומר, אתה יכול למצוא בקבוצה הפורסת, איבר שלא נמצא בקבוצה A פחות V, שכשתוסיף אותו תקבל קבוצה עם יותר איברים, והיא עדיין תישאר בטל. יש איבר בקבוצה הפורסת שהוא לא מיותר ביחס ל-A פחות V, והיא תוסיף אותו והיא תישאר בטל. זה החידוש של המשפט. זה חשוב לומר ש-W לא נמצא ב-A ייחוד V, כדי להגיד כן, אנחנו מוסיפים איבר חדש, מהקבוצה הפורסת לקבוצה הבטל, והיא נשארת בטל. זה החידוש של המשפט, לכן זה חשוב להזכיר ש-W לא שייך ל-A פחות V. סבבה. אני אומר, אם כבר בואו נוכל. מחליטים כאן, אלעד. מה? מחליטים כאן כאילו איבר מה... מהקבוצה הפורסת, כאילו מחליפים אותו באיבר מהקבוצה הבטל? הפוך, מחליפים איבר בקבוצה הבטל מהקבוצה הפורסת, כן? מהקבוצה הבטל מורידים איבר אחד ומוסיפים לו איבר אחר מהפורסת. אוקיי. רגע, המשפט הזה אומר על כל איבר שנוסיף או שקיים איבר שנוסיף שנייה? לא, לכל איבר שנוריד יש מישהו שמתאים לו שנוסיף וזה יישאר בטל. לא לכולם נוסיף את כולם. כן. אז בואו נדימה, בואו בכל זאת נוכיח את זה. ככה שזה לא אותו איבר, נכון? V ו-W זה לא... בהכרח לא אותו דבר. אם זה אותו דבר, אז המשפט הוא נכון, אבל הוא לא מעניין. כי הורדתי וקטור והוספתי אותו עוד פעם. בסופו דבר זה יצא A. המקרה המעניין הוא באמת שבו הם שונים, אבל זה לא... כן, זה עדיין נכון מתמטית גם כשהם שווים. אז בואו נניח בשלילה שאין וקטור כזה. כלומר, נניח בשלילה, שימו לב שלכל הופך לקיים, קיים הופך לכל, נניח בשלילה שקיים וקטור V ב-A, כך שלכל וקטור W שנמצא ב-B, הקבוצה הזאת תלויה ליניארית. לא משנה איזה וקטור נוסיף מ-B, לא יתקן את החור שיצרנו, לא תישאר בטל, עדיין תלויה ליניארית. כמובן, בוא נראה לאיזו סתירה נגיע מכאן. אז... אתה לא צריך להוסיף את ה-O? אני... מה זה? לא, לא, צריך את השני המקרים. הוקטור הזה לא נמצא פה וגם זה בטל. תכף נראה איך אני מתייחס לנתון שבו W לא שייך לקבוצה שממנה הורדנו. אז בואו באמת נסתכל על V הזה. מה יכולים להגיד ש-V מקיים לכל W? יש לנו שני מקרים. או שבאמת W שייך לקבוצה שממנה הורדנו אותו, או ש-W לא שייך לקבוצה הזו שממנה הורדנו אותו. יש לנו שני מקרים. כן, לכל W ו-B, יכול להתקיים אחד משני מקרים, או P או not P. כזאת מרצה, עכשיו בידה אמרנו, אין איזשהו משהו שלישי באמצע, או ש-W שייך ל-A ללא V, או
ש-W לא שייך ל-A ללא V. אם הוא שייך ל-A ולא V, אז זה כאילו מובן מאליו, לא? בוא נראה. גם דברים מובנים מאליהם, לעתים צריך לרשום, נכון? אז מה קורה במקרה הראשון? בשניהם אנחנו רוצים להגיע לסתירה. אם W שייך ל-A ללא V, אז מה זה להוסיף, לעשות איחוד של W עם A פחות V? זה פשוט A פחות V. כן. כלומר, A פחות V, V גדול יצא לי, אז V קטן. A פחות V, לפי מה שאנחנו בשלילה, היא תלויה ליניארית. A פחות V תלויה ליניארית, ולכן זו סתירה. כי A, הקבוצה הגדולה יותר, היא בטל. לא יכול להיות שקבוצה גדולה יותר תהיה בטל, כמו שגם רשמנו פה למשל, כן? אם A בטל, ברור ש-A פחות V בטל. אז A פחות V תלויה ליניארית, ולכן גם A. זה לא פשוט אומר אם שיש לך וקטור פעמיים עם A, עם W שייך ל-A פחות V, ואתה מוסיף את W? לא, כאילו... בקבוצה אני לא רושם וקטור פעמיים. בקבוצה אנחנו לא רושמים אותו איבר פעמיים. זה מה שעושה פעולת הייחוד. המקרה השני זה המקרה המעניין, כמו שגם אמרנו. שוב, אם W שייך ל-A פחות V, אז זה פשוט A פחות V. זה לא מחדש לנו. מה קורה במקרה שבו עומד W לא שייך לשם? W לא שייך ל-A פחות V, אבל אנחנו יודעים שהקבוצה הזו היא תלויה ליניארית, מה לעשות? זה מה שכרגע אנחנו בשלילה. כיוון שהקבוצה הזו תלויה ליניארית... איפה כתבת אבל ש-A תלויה ליניארית? לא A, הקבוצה הזאת. אז איפה כשכתבת בהוכחה הקודמת ולכן A תלויה ליניארית וסתירה? וזו הקבוצה הקטנה של A, אז אם הקבוצה של A... לא הצלחתי להבין איך הגעת לסתירה דרך A. זה המשפט הזה. זה המשפט הזה, פשוט. הקונטרפו, השלילה שלו, כאילו. אם א' גורר ב', אז נוט ב' גורר נוט א'. A לא תלויה ליניארית. גורר ש-A פחות V לא תלויה ליניארית. הפוך, A פחות V כן תלויה ליניארית. גורר ש-A כן תלויה ליניארית. זה גם מה שהראינו תוך כדי ההוכחות הקודמות. אם יש צירוף של האיברים האלו שמתאפס, מכיוון שכל האיברים של... אני מבין איך הגעת מזה לזה. אני לא מבין איך הגעת לסתירה מ-A. אני אומר, נתון במשפט שלנו ש-A, B, T, P, I, N, R. אוקיי, לא ראיתי את זה. תודה. אז מה עושה הוקטור W? הוקטור W, הוקטור W שלנו, מכיוון שהקבוצה... A פחות V עם W היא כן תלויה ליניארית מצד אחד, והווקטור W... למה היא כן תלויה ליניארית? מה זה? למה היא כן תלויה ליניארית? זה מה שאנחנו בשלילה. אבל אם יש לך פסוקים וגם, אז השלילה שלו זה O, אז... לא הבנתי. אבל שוב, אנחנו אומרים שבשני, אנחנו מסתכלים מראש, זה לא התנאי שלי. שוב, כמו שהדגשתי גם פה ואמרנו בעל פה, הוקטור W, אם הוא שייך במשפט ל-A פחות V, אז הטענה הזאת לא אומרת כלום. ברור ש-A פחות V איחוד W, ששווה ל-A פחות V במקרה הזה, תהיה בטל. כי כבר A הגדול היא בטל. אנחנו במשפט רוצים לחדש שמדובר בוקטור W, שלא נמצא ב-A ייחוד V, והקבוצה עדיין נשארת בטל. ולכן, מה אנחנו שואלים? זה את המקרה שבו אנחנו מוסיפים W, ומקבלים קבוצה תלויה ליניארית. ורוצים להראות שלא משנה מה, לא משנה מי, אנחנו נגיע פה באמת לסתירה. ולכן שוב אני מתחיל את המשפט שאמרתי פה. מה? אתה יכול לחזור שוב על למה אם A בטל אז A...
לא V גם בטל, או אם נגיד A לא V תלויה לינארית, אז A גם תלויה לינארית? זה מה שהוכחנו לפני. שוב, זה מה שאמרנו מקודם. אם צירוף ליניארי של האיברים האלה מתאפס, מכיוון שכל האיברים של A פחות V הם איברים של A, אז יש צירוף ליניארי של איברים מ-A שמתאפס. בדיוק החלה כאילו. שכאילו המקדם של... של V הוא אפס, נכון? שוב, אפשר לחשוב זה על הבטל או על לא בטל, והטענה תהיה אותה טענה. אם חושבים על התלויה ליניארית, מה שרשום פה, זה אומר שיהיו צירוף של וקטורים מ-A פחות V, ששווה לאפס, למרות שהסקלרים לא מתאפסים. אבל כל האיברים, האיברים של A פחות V הם גם הם איברים של A, נכון? כי A מכילה את A פחות V. אז אם יש צירוף ליניארי של האיברים של A פחות V שמתאפס, אם יש צירוף ליניארי של האיברים של A פחות V שמתאפס, קל וחומר שיש צירוף ליניארי של האיברים של A שמתאפס. אם A פחות V תלויה ליניארית, קל וחומר ש-A תלויה ליניארית. אוקיי, תודה רבה. אז עכשיו, מה אנחנו יודעים? מזה ש-A ייחוד V, A פחות V, סליחה. ייחוד W תלויה ליניארית. לקחנו וקטור שלא נמצא בקבוצה, אבל כשמוסיפים אותו היא כבר כן תלויה ליניארית. אז לפי מה שהוכחנו מקודם, יכול להיות שהוקטור עצמו לא נמצא בקבוצה, כן? כמו שרשמנו פה, אבל הוא שייך לספן שלה. אם מוסיפים וקטור לקבוצה והיא כבר תלויה ליניארית, סימן שהוא שייך לספן של מה שהוספנו, כן? זה מה שרשום פה. רגע, אנחנו יודעים ש... נו, אתה יכול לרדת דקה? אנחנו יודעים ש... הנה, שמה שלא W, נו, A, A פחות ה... כאילו, הקבוצה A פחות ה-W הזה, הוא... אנחנו יודעים שהוא לא תלוי? A פחות V? כן, זה... אנחנו נתון לנו שהוא כאילו לא תלוי? שוב, אם A בלתי תלויה, קל וחומר ש-A פחות V בלתי תלויה. זה מה שרשמנו מקודם. כן, כן. עכשיו אנחנו מניחים בשבילה שכשמוסיפים W משום מה היא כן תלויה. לפי מה שאנחנו בלמה הקודמת, אם מוסיפים איבר והקבוצה היא תלויה, אז הוא שייך לספן של הקודמים. האיבר הזה הוא so called מיותר. ה-W שייך לספן, צריך להיות V גדול, לחצי על קפסלוק, אני לא יודעת למה זה V גדול. ה-W שייך לספן של האיברים הקודמים. שוב, הכל שלכם בראש בעברית. אם הוקטור הוא מיותר, מה זה מיותר? זה תלות ליניארי, אז הוא שייך לספן של, של האחרים, שזה גם מיותר. זה מה שהמשפט שהוכחנו מקודם עם הסעיפים א' ו' ג' אומר. מיותר זה שלושה דברים, או שהקבוצה איתו תלויה ליניארית, או שהוא שייך לספן של האחרים, או שהספן בלעדיו שווה לספן איתו. המשפט הקודם, שניסח בשלושה מאופנים מתמטיים שונים, את המושג האינטואיטיבי הזה של וקטור מיותר. אז אנחנו יכולים לומר, אם כן, לכל W ב-B, W שייך לספן הזה, לכן אפשר להגיד שגם B שייכת לספן הזה. לא, ספן, מבזר שם את הקבוצה, ואז את הספן. שוב, למה B מוכלת? לכל W ב-B יכול להתקיים אחד משני מקרים, אבל מקרה אחד לא יכול להתקיים, הגענו לסתירה. אז בהכרח כל W ב-B מקיים את זה, אולי יש לנו את זה פורשות פה. לכן, כל W ו-B מקיים את הדבר הזה. עכשיו, מכיוון ש-A וכן הלאה, אז כל W ו-B נמצא פה לפי ההגדרה של החלה, הקבוצה B מוכלת בקבוצה הזאת. לכן, מה אמרנו? ספן זה המרחב הקטן ביותר שמכיל את הקבוצה. אז מכיוון שספן B הוא המרחב הוקטורי הקטן ביותר שמכיל את B, כמו שאמרנו עוד ביום חמישי, נקבל שבהכרח ספן של B מוכל גם הוא בספן של A ללא V. הרי המרחב הכי קטן שמכיל את B זה ספן של B. כל מרחב אחר שמכיל את B מכיל גם את ספן. זה מרחב אחר שמכיל את B. אחלה. אז הוא גם מכיל את ספן. עכשיו, אבוא לעזרת חבר, הנתון שלנו.
נבוא לזאת חבר, העובדה ש-B פורסת. מכיוון ש-B פורסת, ספן של B שווה ל-V. ולכן, במקום ספן של B, אני יכול לבוא, ובלי להתבלבל, לרשום פה V. מצד שני, הכל מוכל ב-V, כן, V זה המרחב הגדול. ספן של A ללא V מוכל ב-V, כל הספן בתוך V, בדיוק, ולכן לפי החלה דו-כיוונית זה שווה. הכל נמצא ב-V. ולכן ההחלה הזו, כמו שאמרו פה יפה, וההחלה השנייה, עושות דיג'גדל מזוג ונותנות לנו שוויון. קבוצה שהספן שלה, קבוצה שהספן שלה שווה למרחב כולו, איך היא נקראת? אם הספן של A פחות V זה V, אומרים לי יפה. קבוצה שהספן שלה שווה למרחב כולו, נקראת קבוצה פורסת. מכאן, A פחות V פורסת, אבל מה אמר הסעיף הקודם? אם מורידים מקבוצה בתל איבר, היא כבר לא פורסת. אז אם כן, הורדנו איבר מהקבוצה A וקיבלנו קבוצה פורסת, ולכן לפי סעיף ב' של הלמה הקודמת נקבל ש-A לא בטל. וזו סתירה. סעיף הקודם אמר אם הקבוצה בטל, אין בה וקטורים מיותרים. אם הקבוצה בטל, כשמורידים ממנה וקטור, לא משנה מי, היא כבר לא פורסת. אז איך יכול להיות שהורדנו וקטור והיא עדיין פורסת? לא יכול להיות. יש לנו סתירה. סך הכל, אם נתונות לנו בטל מצד אחד ופורסת מצד שני, אפשר תמיד להוריד איזה וקטור שבא לנו מהבטל, ולקחת איזשהו מישהו מתאים. כן, פה עכשיו זה כבר קיים W, לא לכל W. קיים איזשהו W שכשנכניס אותו לקבוצה במקום ה-V שהורדנו, היא תישאר בטל. ולכן היינו צריכים את המשפט והלמה הקודמת, או שממש זה מופיע פה מפורשות, כדי להצליח להוכיח את המשפט הזה, את משפטון, את למת ההחלפה של שטייניץ. אפשר שאלה? בוודאי. רשמת מכיוון שספן של B הוא המרחב הוקטורי הקטן ביותר שמכיל את B, אז זאת אומרת שהוא מכיל את B, אבל לא הבנתי איך זה מסתדר עם השוויון. לא, הוא מכיל את ספן. אנחנו יודעים שהמרחב הזה מימין, ספן של A פחות B, מכיל את B. עכשיו, כמו שדיברנו פעם קודמת, ספן של B הוא הכי קטן שמכיל את B. מה זאת אומרת הכי קטן שמכיל את? כמו שניסחנו ביום חמישי. זה אומר שאם יש מישהו אחר שמכיל את B, הוא מכיל גם את ספן. המישהו האחר הזה פה, זה המרחב הזה. אתה יכול לחזור על המשפט האחרון שוב? שוב, מה זה הכי, הקטן ביותר שמכיל את? מה זה אומר הקטן ביותר? זה אומר שאם יש אחד אחר שמכיל את B, הוא גם מכיל אותו. אוקיי. כמו שניסחנו גם לאיחוד ולחיתוך, עוד אפילו ביום שלישי. מה זה קטן ביותר, גדול ביותר? אם יש אחד אחר שעושה את זה, אז הם מכילים אותו או מוכלים בו, תלוי אם זה קטן ביותר או גדול ביותר. הספן של B הוא הכי קטן שמכיל את B. זאת אומרת שכל אחר שמכיל את B יכיל גם אותו. סבבה. במקרה הזה, האחר הזה במרכאות, הסטרנג'ר, זה הספן של A ללא V. אלעד, איך הגעת מ-W שייך לספן A פחות V ל-B מוכל? אז יש פה החלה. כן, אם W נמצא פה, אז הוא גם נמצא פה. זו הגדרה של החלה. אוקיי, ורק עוד דבר אחרון אפשר. למה ספן B שווה ל-V? כאילו, למה היא פורסת? זה נתון. אז למה היא שווה ל-V?
אם קבוצה פורסת אז היא V? זה רק, לא. אם קבוצה פורסת, אז הספן שלה שווה ל-V. זו ההגדרה של פורסת. היא עצמה היא בדרך כלל כמה וקטורים בודדים, והמרחב הוא אינסוף. אני לא צריך שהיא תהיה שווה למרחב, אני צריך שהספן שלה, קבוצת כל הצירופים הליניאריים שאני יכול לייצר ממנה, אז היא תהיה המרחב כולו. רגע, אלעד, יש דרך כאילו להבין את זה לפי היגיון, את מה שהוכחנו עכשיו? את ההוכחה אני מבין, יש משהו כאילו אינטואיציה? אז אני אומר, הרעיון הוא כזה, קבוצה פורסת, קבוצה פורסת זה קבוצה שאפשר כל וקטור במרחב לבטא באמצעותה. כל וקטור במרחב אפשר להגיע אליו מהפורסת. קבוצה בטל זה קבוצה שאין בה איברים מיותרים. אם אני מוריד מהבטל איבר, יש בה איזשהו חור. בגלל שהקבוצה השנייה היא פורסת, היא יכולה להגיע לכל וקטור, יש מישהו בקבוצה הפורסת שיכול להשלים את החור הזה. חנות שיש בה הכל, זה הקבוצה הפורסת. אי אפשר לקחת אבל את אותו אחד פשוט? הוא לא חייב להיות בפורסת, כן? אנחנו לא יודעים שהוא נמצא שם. הפורסת, שוב, אני לא לוקח את הספן שלה, הספן שלה זה הכל. היא עצמה כבר מספיקה כדי לתאר באמצעותה את כל הוקטורים. יש שם איזשהו וקטור אחד, שוב, ואת הניסוח המדויק מתמטי של מה זה בדיוק מיותר, עברנו עוד בהרצאה הקודמת, וגם ברוב ההרצאה, כן, שכבר עברה, חלפה היום, של ההרצאה הנוכחית, הקבוצה הפורסת יכולה לבחור מישהו מתוכה, שהוא לא הוקטור שירד קודם, אבל מבחינת החור שהוא ממלא, זה אותו חור. כמו שלמשל, הוקטור, לא יודע מה, 0-1, והווקטור 0-2, הם לא אותם וקטורים, הם וקטורים שונים, אבל מבחינת הצירוף, איך הם תורמים לצירוף ליניארי, וקטורים 0-1 ווקטורים 0-2, תורמים אותו דבר, הם מוסיפים מה שאתה רוצה ברכיב השני. זה מה שהמשפט בשורה, תכתון אחרי כל מה שהגענו, ושוב, זה רק שלב במסע, צריך להסביר עוד דברים כמו שאמרנו, זה מה שהמשפט שלנו בעצם אומר, תחליף, תוריד דבר מקבוצה בטל, על חשש, יש מישהו שיחליף אותו, בקבוצה פורה, וזה לא יהיה אותו אחד. זה לא יהיה אותו אחד. אבל הוא יקיים את מה שאנחנו רוצים שהקבוצה תקיים, ישאיר אותה בטל, מבלי לוותר, על, לא יודע, וקטור. ברור שאם אני מוריד וקטור וזהו, זה נשארת בטל, כמו שאמרנו מקודם. הרעיון זה שאפשר להוסיף מישהו, והיא תישאר בטל. איזה שאלות נוספות, חברים? בערב יהיה שעות קבלה כזה, נכון? אמרתי כן, מתי בדיוק? אני אשלח לך. אוקיי. עכשיו, שאלו שאלה יפה מקודם. כן, כל השאלות יפה. האם קבוצה יכולה להיות גם בטל וגם פורסת? ואין ספק שכשהיא גם וגם, זה איזושהי נקודה באמצע. כן, כי כאילו, לפורסת אין בעיה שיהיו הרבה וקטורים. מיותרים. מה אכפת לי? עדיין פורסת. כמו דוגמה, שעוד ביום חמישי ראינו והתחלנו איתה גם היום, שוב פעם. הנה, קבוצה פורסת. יש וקטור מיותר? פרת עבונות. עדיין פורסת. ובקבוצה... כשאתה עולה ויורד כל מיני דברים, אני רק אומר לך, כשאתה עולה ויורד כל מיני דברים, אצלנו זה מוצע קצת באיחור. כן, אני יודע, זה תלוי, אבל זה תלוי. אצל מי? לא אצל, כאילו, זמן האיחורים בכלל משתנה מאדם לאדם, קשה לי לדעת מראש מה, גורם לזה. מה שכן, אבל, אתם שומעים את האודיו בלייב, אחרי שנייה אתם רואים מה קורה, זה לא שמיים וארץ. אני אומר, מצד אחד, הקבוצה הפורסת, לא אכפת לה שיהיה עוד וקטורים כמה שאתם רוצים. מצד שני, צריכה איזשהו מינימום של וקטורים, כדי כן להציג את כולם כקבוצה פורסת. אם אני לוקח רק סתם של הדוגמה, את הוקטור 1-0-0, וזהו, זה הקבוצה. זה לא יהיה פורסת של R3, חסר לי דברים. קבוצה פורסת זה כאילו צריך איזשהו מינימום הכרחי, ואז תוסיף עוד וקטורים, לא משנה את העובדה שהיא פורסת. בטל מצד שני, מסתכלת בדיוק הפוך. בטל, אם אתה מוסיף לה וקטורים, מתישהו וקטור יהיה מיותר, וזהו, היא כבר לא תהיה בטל, היא תהיה תלויה ליניארית.
בטל זה קבוצה שיש בה את המקסימום ההכרחי. כן, אין בה וקטור אחד אפילו מיותר. תוריד וקטורים, אז לבריאות, כן? אם הקבוצה 1-0-0 ו-0-0-1 היא בטל, קל וחומר שאם נוריד וקטור, שער עם 1-0-0 הוא שער בטל. ואז השאלה היא איפה באמת נמצא, האם קיים ואם כן, אז מה, האם הוא מעניין, והתשובה היא כן וכן, אבל רוצים לראות, כמו שצריך מתמטיק, זה ייקח זמן, כמו שאמרתי, איפה עובר הקו האמצע? קבוצה שמצד אחד, הגענו בה למקסימום ההכרחי, והיא עדיין בטל, כל וקטור אחר שנוסיף ידפוק אותי, ומצד שני היא כבר פורסת, כלומר המקסימום בלי וקטורים מיותרים, הוא כבר המינימום ההכרחי לכך שלא צריך עוד וקטור, שכל, מצד אחד אין וקטור מיותר, מצד שני כל וקטור אחר ימשיך ויהיה מיותר. בדיוק האמצע הזה. ברגע שאתה מתחיל עם וקטור אחד, לא יודע, אני יכול להוסיף וקטורים ותישאר בטל. ברגע שהקבוצה פורסת, אני לפעמים יכול להוריד וקטורים, כמו ה-3, 6, 25, שהתחלנו איתו להדגים גם היום וגם ביום חמישי. לא צריך אותו, היא תישאר פורסת בלעדיו. איפה, האם יש אמצע כזה, שבו אני מהפורסת נפטרתי מהכל, מכל המיותרים, והבטל הוספתי את כל מה שאפשר, בלי שאף אחד יהיה מיותר, האם זה שווה? ואם כן, אז אם המושג הזה מעניין אותנו, אז התשובות, שוב, התשובות הן כן וכן וכן וכן, ואנחנו נצטרך לראות את כל זה, מתמטית, לאט לאט, כמו שצריך. יש לנו אמרנו הרבה דברים לעשות, והזמן באמת רץ, עובר טיפה לאט מה שתכננו, גם עם השינוי שאמרנו שנשנה בלוז, אבל כפרת הבנות, כן, חשוב זה להבין, למהר זה משהו אחר, חוץ מזה שאמרתי לכם בהרצאה, אני יכול טיפה להיות גמיש, אם זה משפט או שתיים אני לא מוכיח. את זה אמרתי בכלל לא מוכיח, יאללה, הוכחנו, לקח עוד איזה חצי שעה מהארץ, זה לאט לאט. אז אני רוצה שוב, מכוונים מטרה, וזה ייקח טיפה זמן כמו שאמרתי, לא יודע אם נספיק הכל היום, ואם לא, אז לא נורא, נמשיך פעם הבאה, אל לנסח את כל הקשרים עד כמה שאפשר, בין בטל לבין פורסת, אבל שוב, עם הקו מחשבה הזה של בוא נעיף דברים מהפורסת עד שאי אפשר להעיף יותר, בוא נעיף, נוסיף דברים לבטל עד שאי אפשר להסיף יותר, ואיפה נפגשים ומה זה אומר. אז אני רוצה שנרשום לעצמנו איזושהי כותרת, למרות שייקח טיפה זמן עד שנגיע למושג שמופיע בה, והמושג הוא המושג של בסיס. יש שם ברבים שיהיה בסיסים. אז אני רוצה לומר קודם כל דבר אחד חשוב. יהי, שזה תמיד טוב, אבל יהי ומרחב וקטורי ומעל שדה F. לא? אנו אומרים שווי הוא מה שנקרא נוצר סופית, זה השם, אם יש קבוצה סופית שפורסת אותו. מה זה אומר? קיימת איזושהי קבוצה B שמוכלת ב-V סופית, עבורה ספן של B זה V. אז עד עכשיו דיברנו רק על נוצרת סופית. אף אחד במשפטים לא התעקש פורמלית על קבוצה סופית שהיא תהיה פורסת, גם באחרון וגם באלה שקדמו לו. תמיד אמרנו, ניקח איברים מהקבוצה. יכול להיות שיש אין סוף, כי אנחנו מסכים רק על חלק. כבר אמרנו מפורשות, שהקבוצה צריכה להיות אין סופית, המרחבים שבהם נתעסק. כן. אבל נגיד על V, תמיד שלקחת וקטור עם המרחב הזה, היה תמיד מ-V1 עד VK. כן, אבל שוב, זה לא היה כל האיברים בקבוצה. לא אמרנו מפורשות, הקבוצה S או A או whatever שווה, נפתח סוגריים, V1 עד VK. תמיד אמרנו אלה איברים בקבוצה, אולי יש עוד. Okay. לא אמרנו מפורשות שיש מספר סופי של איברים בקבוצה. עכשיו מה שאני אומר, אנחנו נתמקד במרחבים נוצרים סופית בלבד, אלא אם נאמר מפורשות אחרת, המרחבים שאיתם התחלנו, אמרנו, אלה הדוגמאות שאיתם נעבוד, כלומר מטריצות, לא פלוס אלא כפול, מטריצות סתם עניות של וקטורים אין רכיבים ופולינומים עד מעלה מסוימת, הם נוצרים סופית, ובמשך נראה אולי למה הם נוצרים סופית ממש מפורשות, נדגים את הקבוצה הפורסת שמתאימה להם. בוא נגיד שפה זה די קל, כן? ב-R3 ראינו את 1-0-0, 0-1-0, 0-0-1, והדברים עובדים די דומים, באופן די דומה במרחבים האחרים, פשוט לוקחים מלא מלא
מטריצות או וקטורים או פולינומים שיש להם מלא יחסים חוץ ממקום אחד שיש להם אחד, אז תמיד יהיה קבוצה פורסת, אבל לאט לאט כדי שנגיע לזה מפורשות. אם רוצים דוגמה למשהו שהוא לא, אז המרחב F של X, כך סימנו את כל הפולינומים בלי הגבלה על מעלה כזו או אחרת, כל הפולינומים, הוא לא נוצר סופית, שוב למה ואיך אני לא נכנס, כן כדאי להכיר, שם מרחבים שמעניינים אותנו, מרחבים נוצרים סופית, גם רשם את זה מפורשות, הוא התמקד, אלא אם נאמר מפורשות אחרת, משהו שאני לא חושב שנאמר, אבל זה איזשהו סייג שכדאי להסתייג בו, אם משום אני רוצה לומר משהו על מרחב באופן כללי, כמו שדרך אגב אמרנו עד עכשיו, אז נאמר אותו. אבל בדרך כלל, שוב, מה שמותר מרחבים נוצרים סופית, ונוכל להתמקד בהם. אז עכשיו, אחרי שעשינו את הדיסקליימר הזה, הבהרנו מה אנחנו מתעסקים, הנה המשפט הראשון שלנו. שוב, תזכרו בראש מה שאמרנו, תכף זה יופיע פה במתמטית כמו שצריך. פורסת, אני יכול להעיף איברים עד שאני לא יכול להעיף יותר, בטל אני יכול להוסיף עד שאני לא יכול להוסיף יותר. איפה הן נפגשות? מה זה אומר עליהן? קודם כל זה אומר שבפורסת כנראה יש יותר איברים מבבטל. כי בפורסת אני מרשה איברים מיותרים, ובבטל אני לא מרשה. זה פורסת, שוב, אולי זה קטן שווה, אבל קטן שווה בוודאי. לא יכולים להיות בקבוצה בטל יותר איברים מקבוצה פורסת. כן? אז בואו נשום את המשפט הזה מפורשות. כל קבוצה בטל היא קבוצה פורסת, או שזה לא בהכרח נכון? עוד פעם? כל קבוצה בטל היא קבוצה פורסת, או שזה לא בהכרח? קחי וקטור אחד, איזה שבא לך. 1, 0, 0. רק הוא לבד בודד בקבוצה, אז תהיה בטל. אפשר לי לעשות צירוף שיתפס איתו. אבל היא לא פורסת, חסרים לנו עוד שניים. 0, 1, 0 ו-0, 0, 1. מה שאני טוען זה שקבוצה... היא פורסת צריך כאילו שלושה שיהיה, לפחות? גם נגיד את זה עוד מעט על R3, שוב, עוד מעט יכול להיות לקרוא בהרצאה הבאה, אבל מה שאני כבר אומר דבר ראשון עכשיו, משפט שאומר, שבקבוצה פורסת יש יותר איברים, שהוא יותר זה גדול שווה, אולי שווה, אבל לא קטן, יותר איברים מבקבוצה בטל. שוב, הגיע לנו כזה, קבוצה פורסת יכולה להכיל לדברים מיותרים, כמה שבא לכם, וקבוצה בטל אסור לה. אחרת, לפי המשפט הראשון שהראינו היום, היא תהיה תלויה ליניארית, אם יש בה אפילו איבר מיותר אחד. אז ההיגיון הוא ששוב, לפורסת אני יכול להוסיף מלא מיותרים, ויהיה בה יותר איברים מהקבוצה בטל. והאינטואיציה אומרת, זה כבר המשפטים הבאים, שאיפשהו באמצע יש איזשהו מפגש. של הבטל הוספנו את כל מה שאפשר, וכל אחד אחר שנוסיף יהיה מיותר, ולפורסת הורדנו את כל מה שאפשר, את כל המיותרים, איפשהו ייפגש ביחד. בטל שיש בה את המקסימום, ופורסת שיש בה את המינימום ההכרחי לפורסת, תהיינה אותו דבר. תכף נאמר את זה, אבל קודם כל ברור שפורסת, לפי האינטואיציה הזאת, יש בה יותר איברים מבטל, כי אני יכול להוסיף כמה איברים מיותרים שאני רוצה. אז בואו נרשום את זה וגם כמובן נוכיח את זה פורמל, זאת אומרת, נפנף בידיים ונעשה איזה כוריאוגרפיה כזו או אחרת. מה אומר המשפט שלנו? תהיינה, סתגי טוב, A ו-B, תהיינה זה מצוין, סליחה, A ו-B מוכלות ב-B, כך ש-B פורסת, או ב-A בטל, או להפך, A בטל ו-B פורסת, אזי ב-A יש פחות איברים מב-B. שוב, אני רושם את זה בעברית, זה חשוב. בקבוצה בטל, אני אומר פחות, אבל זה עוד שווה, כן? לכן, אם רוצים לדייק בעברית, צריך להגיד, בקבוצה בטל אין יותר איברים מבקבוצה פורסת. אולי יש אותו במספר, אותו אולי פחות, אבל לא יותר. שוב, לא משנה מי הבטל ולא משנה מי הפורסת. בואו נוכיח את זה. לאט ובזהירות, כמו שצריך. פה תיעזור לנו המשפט. קודם כל, בואו נניח ש-B סופית. המקרה האינסופי יהיה מאוד נהיר אחרי המקרה הסופי. שימו לב שאמרנו שנתמקד במרחב נוצר סופית, אבל נוצר סופית זה אומר שקיימת פורסת שהיא סופית. לא אומר שכל קבוצה פורסת היא קבוצה סופית. צריך להיזהר. יכול להיות בהחלט שהקבוצה הפורסת פה היא עדיין אינסופית.
אבל קודם כל אני אוכיח למקרה הסופי, ואז נראה שהמקרה האינסופי הוא די קל. אז ראשית, נניח ש-B סופית, כלומר, מבחינת סימונים, אפשר להגיד שהגודל של B זה N, ואנחנו צריכים להוכיח שהגודל של A זה פחות או שווה ל-N. מה שצריך להוכיח. בוא נניח בשלילה שזה לא ככה, קלאסי, נניח בשלילה ש-A יש בה לפחות N ועוד אחד איברים, כלומר קיימים איזה שהם V1, V2 וזה וזה, עד VN ועוד אחד ב-A שהם שונים זה מזה. קבוצה עם N ועוד אחד לפחות איברים, אומר שיש בתוכה N ועוד אחד, לפחות, איברים שונים. כן, איברים בקבוצה הם תמיד שונים, זה בזה. אתה יכול להגיד ש-A סופית, או שזה לא משנה למשהו? אני עוד לא יכול להגיד את זה כרגע. אני רוצה להוכיח את זה. רגע, תחת ההנחה בשלילה, יכולה להיות כל דבר, לפחות, כל עוד יש בו לפחות, N ועוד אחד איברים שונים זה מזה. עכשיו שוב, A שלנו היא בטל. ולכן לפי למת ההחלפה שניסחנו מקודם, קיים איזשהו וקטור B1, B נקרא לו, נקרא לו W כמו מקודם, W1 ו-B בקבוצה הפורסת, ששונה מכל האיברים האלה, W1 שונה מכל האיברים של A, חוץ מ-V1, אני רוצה, בעצם, אני רוצה להחליף אותו ב-V1, זה הכוונה שלי, ששונה מכל האיברים של A ויכול להחליף את V1. אז מתחיל פה משתיים. ושוב, במרכאות, מחליף את V1, כלומר, הקבוצה בלי V1, אבל עם W1 היא בטל. ואז יש לנו פה V2 ו-V3, לא 2 אלא 3, וכן הלאה, עד שמגיעים ל-N ועוד 1 הזה, בטל. שוב, יכול להיות שב-A יש עוד איברים, אני לא צריך אותם. כבר האיברים האלו, שבטח שאם A בטל, אז הם בעצמם כקבוצה בטל, כי זו תת קבוצה של קבוצה שהיא בטל, כמו שהסברנו כמה פעמים. לאורך ההוכחות האחרונות. אני רוצה להגיע לסתירה אפילו מהאיברים האלו, אני רוצה להסביר למה האיברים האלו לא יכולים באמת להיות בלתי תלויים זה בזה. אז אנחנו יכולים, מכיוון ש-B היא קבוצה פורסת, תמיד לקחת איבר מ-B ולהחליף אותו באיבר מהקבוצה הזאת V1 עד VN ועוד 1 שהיא בטל. זה מה שאמרה למטה ההחלפה. באופן דומה, קיים איזשהו W2 ב-B שבמרכאות יחליף את V2 וכן הלאה עד שנגיע לאיזשהו WN ב-B שיחליף את VN, כלומר הקבוצה שאת כל הוקטורים, למעט הוקטור האחרון, VN ועוד אחד, שאותו אני עוד לא מחליף, היא בטל, זה מה שאומר, או אומרת הנקבה, הלמה שלנו. למה אתה לא מחליף את האחרון? השאלה היא כזו, האם אני יכול להחליף אותו? כמה איברים יש בקבוצה B? הבנתי. רק N. כן, אז מכיוון שהגודל של B כרגע סימנו אותו N, N עם להחליף יותר. מצאנו N איברים, לקחנו N איברים מ-B, זהו, זה כולם. זה הקבוצה B. אין יותר איברים שנוכל להחליף. נגמר, נגמר, האיברים ב-B נגמרו. ונשארנו עוד שוב עם ה-VN ועוד אחד הזה. מבין ועוד אחד המעצבן הזה, שאותו אין לנו איך להחליף, אבל הוא לא מעצבן, להפך. הוא זה שבאמת ידבוק אותנו, ויתן לנו את הסתירה שאנחנו כך רוצים לקבל.
איך נקבל את הסתירה הזו? אז בי פורסת, זה נתון במשפט שלנו, לכן הספן של בי שווה לבי. רגע, רגע, למה צריך לעשות את זה? אבל זה לא לפי מה שאמרנו מקודם, שכל דבר בבי אנחנו יכולים להחליף אותו בדבר בזה, ואם יש משהו שאי אפשר להחליף, אז הנה, כאילו זהו, זה סתירה למשפט שאמרנו מקודם. למה צריך להמשיך את זה? בוא נגיד, אני יודע, איך שזה מנוסח, דורש טיפה בירור, כן? את מה בדיוק הלכול פה ומה בדיוק לכל וקטור V ב-A, אני יכול להחליף אותו עם וקטור מ-B, אבל שוב, מה זה בדיוק להחליף? זאת אומרת שאם אני מוריד את הוקטור ומוסיף אותו במקומו, אז הוקטור נשאר בטל, כן? ומי אמר שדווקא הוקטור VN ועוד אחד, אולי יכולנו גם אותו להחליף עם וקטורים אחרים, ואז תחיל להיכנס לאוקיי, אז למה אי אפשר להחליף שני וקטורים שונים עם אותו הוקטור? זה גם כיוון שאני מאמין שאפשר להתקדם בו, אבל, אבל איש להגיד, זה לא המשפט סתירה. צריך להסביר פה למשל משהו כמו, למה אי אפשר להחליף שני וקטורים שונים עם אותו וקטור? כן, V1 תוריד אותו, תוסיף את W1, זה בטל, וגם אם תוריד את V2 ושים אותו את W1, אז הוא שוער בטל. צריך טיפה להיכנס להסברים פה, אני לא אומר שזה לא יעבוד, זה נשמע לי מצוין. אבל אני אומר, אם כבר אז כבר, בואו נסה להגיע לסתירה, איך שהסברנו פה, אנחנו מצד אחד יודעים שהקבוצה פורסת ומקבלים את V, אבל אם כל זה זה V, זה אומר ש-VN ועוד אחד שייך לספן של B, שוב, כי הכל אצלנו, לא פחות ולא יותר, נמצא ב-V. אז VN ועוד אחד שייך לספן, כלומר VN ועוד אחד הוא צירוף ליניארי של שאר עברי הקבוצה הזו, ולכן היא תלויה ליניארית וסתירה. עכשיו, זה המקרה... למה שייך לספן? מה זה? למה VN פלוס אחד שייך לספן? שוב, כי הספן שווה למרחב ה-V הגדול כולו. הכל נמצא ב-V. כולל VN ועוד אחד. כן, תודה. בכל איבר ששייך לספן, אז הוא צירוף ליניארי בהכרח? זו הגדרה של ספן. כן, יכול, אוקיי. אז עכשיו מה קיבלנו? שוב, פה במשפט אחרון צריך להיזהר, כמו שאמרתי. יש לי בי שהיא פורסת. הנחתי שהיא סופית, אבל אולי היא לא הייתה סופית מלכתחילה. אז עכשיו בא לעזרתנו העובדה שהמרחב נוצר סופית. אז אם כן, מכיוון שהמרחב נוצר סופית, קיימת איזושהי קבוצה פורסת, בוא נקרא נגיד C, כבר באותיות A-V השתמשנו, פורסת שהיא סופית. מה שהוכחנו עכשיו, הוכחנו, שומעים את זה ככה, מה שהוכחנו עכשיו, זה שאם קבוצה פורסת, היא סופית, ב-A, לא משנה מי הקבוצה הפורסת, יש אותו מספר איברים לכל היותר. כלומר, A בכל מקרה סופית. A סופית, או בפרט A סופית, אם בא לכם. A סופית. ואכן לכל קבוצה פורסת C, גם אם סופית וגם אם לא, מתקיים שהגודל של A הוא קטן שווה מהגודל של C. עכשיו יש פה איזושהי נקודה מעט עדינה, כי לקחנו קבוצה B פורסת, ואנחנו רוצים להראות שב-A יש לכל היותר אותו מספר איברים כמו ב-B. אבל B הזאת, אם אני לא מניח שהיא סופית, אני לא יכול להוכיח מה שוכחתי פה. מצד שני זה ברור שיש קבוצה B כזאת. כי אם המרחב לא היה נוצר סופית, הטענה אולי הייתה לא נכונה.
כאילו, מה זה בכלל גדול שווה, קטן שווה, כשמדובר על אינסוף איברים? זה עוד לא דיברנו בכלל. זה דווקא יותר שייך לבידה, אני תכף מדבר גם על זה. אבל מכיוון שהמרחב נוצר סופית, אמרנו, זה מה שיקרה תמיד, אין להם לומר מפורשות אחרת, אם לא אומרים כלום, אז הוא נוצר סופית. מכיוון שהמרחב נוצר סופית, יש קבוצה פורסת שהיא סופית. זה אולי לא בי שלנו, שרשומה במשפט, אבל לבדות יש אחת כזאת. ותכלס, מה שהראינו פה, זה לאו דווקא לבי. זה לכל קבוצה פורסת, כן? אם במקום בי היה רשום סי, זה היה משנה את ההוכחה? לא. אז הראינו שבפועל, גם אם הקבוצה בי שעליה אנחנו מסתכלים, היא לא סופית, אפשר, אם קבוצה אחרת פורסת שהיא סופית, אנחנו יודעים שיש כזאת, כי המרחב נוצר סופית, להסביר למה A קטנה יותר ממנה. למה A היא בעצמה סופית, עם פחות איברים, או אולי שווה שוב, אבל בוודאות לא יותר. מי בקבוצה הפורסת הסופית הזאת, C? ואז, אם זה עובד לקבוצה סופית, קל וחומר שזה נכון לקבוצה אינסופית, כן? אם ב-A יש ארבעה איברים, אז בטח שאין בה אינסוף. בטח שקבוצה אינסופית פורסת, תהיה עם יותר איברים כמו שיש ב-A. אבל היה פה איזשהו קשר קטן שהיה צריך להתיר, שכאילו אתה מניח ש-B היא סופית, אבל מי אמר? באמת אף אחד לא אמר ש-B עצמה היא סופית. אבל המרחב נוצר סופית, לכן יש מישהי אחרת שתהיה סופית, ואותה אוכחה תעשה את העבודה. שאלות על מה שעשינו פה? אתה יכול רק להסביר למה, כאילו, V, N ועוד אחד הוא צירוף ליניארי של שאר איברי הקבוצה? זה ההגדרה של ספן. לא, לא. בשורה אחרי זה, אז למה, כאילו... אז אני אומר, זו ההגדרה של ספן. כי ה-W הם באים מ-B? ה-W הוא לא סתם, הוא שווה ל-B. בקבוצה הזאת, V, N ועוד אחד, צירוף ליניארי של שאר האיברים. סבבה. יש עוד שאלות נוספות, חברים? אני עדיין לא הצלחתי להבין, קיימת קבוצה C פורסת C שהיא סופית, למה קיים כזה קבוצה? כי המרחב נוצר סופית, וזו ההגדרה של מרחב נוצר סופית, כמו שרשמנו פה. זה שאלות נוספות, חברים. A תמיד סופית? האם קבוצה בטל היא תמיד סופית? שוב, כשהמרחב נוצר סופית, מה שעשינו קורה תמיד, אלא אם אמרנו מפרשות אחרת, אנחנו רואים שכן. כי תמיד יש פורסת שתהיה סופית, ו-A תמיד תהיה קטנה יותר ממנה. שוב, כשאומר קטנה, הכוונה היא קטנה או שווה. כן, תודה רבה. איך זה קשור למה שרשמתי בכותרת? רשום של בסיס ואיפה זה מופיע, אז עכשיו תבוא ההגדרה שלנו של בסיס, אז כעת יהי V רחב וקטורי מעל שדה F, קבוצה B שמוכלת ב-V נקראת בסיס, אם ורק אם היא בטל ופורסת. גם וגם. למשל, דוגמה קלאסית. אחד עליה היום. כן, 1, 0, 0, 0, 1, 0 ו-0, 0, 1 הם בסיס של R3. עכשיו, אני לא מוכיח שהיא בטל פורסת, תבדקו את זה. עכשיו יש כמה בסיסים? בדרך כלל יש אינסוף, כן, אם יש לנו שדה אינסופי, הרי כל איבר מפה אני יכול להכפיל באיזה סקלר שבא לי ולקבל בסיס אחר. יש אינסוף בסיסים, לכן לא אמרנו הבסיס או משהו כזה. אפשר לקבל מלא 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 בסיסים שונים. באופן כללי, דרך אגב, אם כבר אמרנו מה קורה ל-R3, בואו נאמר מה קורה לבסיסים, באופן כללי, אז הוקטורים שסימנו אותם מתישהו בתור E, E1, E2 וזה, וקטורים שיש להם 0 בכל הרכיבים, למעט הרכיב ה-I ששווה ל-1, אז זה יהיה בסיס של F בחזקת N. אם אתם רוצים פולינומים, אז אפשר לקחת את הפולינום 1, X ו-X בריבוע וזה, עד שמגיעים ל-X בחזקת N, שזה בסיס של הפולינומים.
לא, אפשר לשאול פשוט עם F כללי. עוד איך למדנו זה R. וחנה לגבי מטריצות. מטריצות שיש להם אחד באיזשהו איבר מסוים, וכל השאר הם אפסים. אז אפשר לשאול מטריצות כאלה ככה. מטריצות EIJ, ש-I נמצא בין 1 ל-M, נערף, M שורות ו-N עמודות, בסדר? ו-J נמצא בין 1 לבין N, זה בסיס. כאשר EIJ היא מטריצה, או הן המטריצות, שיש להן 1 במקום ה-IJ, ושאר האיברים שלהם מתאפסים. למשל, מי יהיה בסיס של R בחזקת 2 כפול 2? 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, ו-0, 0, 0, 0, 1. מטריצות, יש שוב מלא בסיסים שונים ומשונים, תכפילו מה שאתם רוצים פה בסקלרים, זה עדיין יהיה בסיס, תתחילו להרבב, עדיין יכול להישאר בסיס, הרי זה שהמספרים מאוד חמודים, לא מחר, כאילו, זה לא חובה כשמדובר בבטל או בפורסת, יש בהחלט אינסוף בסיסים, הבסיסים האלו הם הפשוטים ביותר שהכל אפסים למעט דבר מסוים שהוא אחד, אז הבסיסים האלו נקראים הבסיסים הסטנדרטיים של המרחבים. רגע, מה זה? יש מגוון בסיסים אחרים. מה זה? רגע, לא, אני, מה זה סטנדרטים? מה ההבדל בין בסיס רגיל? בסיס זה בטל ופורסת, נקודה. בסיסים סטנדרטיים זה אלו שרשמנו עכשיו. אבל יש עוד דברים, לא משנה, כן, אנחנו מתמקדים. יש, אמרנו, אינסוף בסיסים, שוב, אם זה מעל שדה סופי, אז יש מספר סופי של וקטורים וסקלרים, כן, אבל אצלנו ברירת המחדל היא R, אז בוודאי שאפשר להגיד בפה די מלא שיש אינסוף בסיסים. תתחילו להכפיל בסקלרים וזה, כאילו, תקבלו עדיין וקטורים שהם בטל, עדיין זה יהיה פורסת, בלי להתחיל לחבר וקטורים וזה, הרי שוב, שמים בשורות, אף אחד לא מתאפסת, בטל. שמים בעמודות, יש פתרון תמיד, פורסת, כמו שדיברנו גם היום בהתחלה וגם פעם קודמת. יש אינסוף קבוצות שיעשו את זה. לעד, בטעות כתבת F, M ועוד N במקום N כפול M. נכון. אני רק רוצה להעיר, אז הערה, היא אומנם מתמטית חשובה, אבל אין לנו כרגע את הכלים להוכיח את זה, אז אני רק מעיר את זה, לכל מרחב וקטורי יש בסיס. בסדר? טוב, למה זה נכון? למה יש תמיד קבוצה שהיא גם בטל וגם פורסת? זה לא כזה פשוט להוכיח. אם בבדידה, אולי נדבר על משפט שמתישהו יעזור להוכיח אותו, לא ראינו אותו, ייקח עוד זמן. עד כמה שזמן עובר די מהר בקורס הזה, אז אם נגיע למשפט הוא בבדידה, אולי כדוגמה למשפט נוכיח את העובדה שלכל מרחב וקטורי יש בסיס, אבל כרגע זה מה שיכול לכם, אין לנו את הכלים להוכיח, ניתן כדאי שלזכור את זה, אבל תמיד נוכל למצוא בסיס למרחב שלנו, האמת שהמשפט הזה תופס גם כשהמרחב לא נוצר סופי, זה לכל עד הסוף. שאלות על המושג הזה של בסיס? שימו לב, שאם בסיס הוא קבוצה פורסת, והמרחב הוא נוצר סופית, אז גם בסיס הוא קבוצה סופית, כי כל פורסת צריכה להיות קבוצה סופית, אם היא גם בטל, כמו שהבנו. המרחב נוצר סופית, בטל היא תמיד סופית. זה מה שהוכיח המשפט הקודם. אני כן רוצה שנשים לב, שאם A ו-B, שני בסיסים, מכיוון ש-A בטל, ו-B פורסת, אז הגודל של A קטן שווה מ-B, והגודל של B זה לפי המשפט הקודם. מצד שני, בדיוק באותו אופן, אפשר לומר ש-B בטל ו-A פורסת. ולכן אפשר להגיד שהגודל של B קטן שווה מהגודל של A. טוב, זה קטן שווה מזה, ולהפך, אז הם שווים. שוב, נדגיש, זה לפי המשפט האחרון. בבטל יש, לכל היותר, אותו מספר איברים, כמו בפורסת, וואלה, אולי פחות.
לכן, מה אנחנו באמת יכולים להסיק? הגודל של A שווה לגודל של B. כלומר, כל הבסיסים של אותו מרחב הם אותו גודל. או בכל הבסיסים של אותו מרחב V, יש את אותו מספר איברים. עכשיו בואו תכף נראה מה זה נותן לנו. העובדה שהגדלים פה הם שווים, כל בסיס יש את אותו גודל, אז קודם לכן, העובדה שכל בסיס יש את אותו גודל, מאפשר לנו לדבר על הגודל הזה, כאיזשהו יצור מתמטי בפני עצמו. אז עובדה זו מאפשרת לנו להגדיר, מאפשרת לנו להגדיר את מושג המימד, אז בואו נעשה כותרת, כמו שזה היה חלק מבסיס, בסדר? אז אולי לא נעשה כותרת, נשום את זה פה. הממד, זה בולד, הממד של מרחב וקטורי V, הוא הגודל של בסיס של V, שימו לב, אני בכוונה רושם בלי הידיעה, כי זה אותו גודל, לא משנה איזה בסיס בוחרים, הוא מסומן דים, יעני דיימנשן, של V. בדוגמאות שלנו, אנו רואים שהממד של Fn זה הגודל, שוב, לא משנה איזה בסיס בוחרים, כמו שאנחנו עכשיו, אבל רשמנו כבר פה מישהו, אז אפשר לרשום. הממד של זה, זה n, כי יש פה n וקטורים, והממד של זה, שימו לב, זה n ועוד אחד, יש פה n ועוד אחד איברים, בקבוצה הזאת היא הבסיס של הפולינומים, שמתי דין ולא דין. כאילו בגלל, אתה אומר, נגיד יש שלוש וקטורים, זה יהיה r3, כאילו נגיד בזה שעשינו למעלה? אני אומר הפוך, אם זה r3, יש, הממד שלו זה 3, יש 3 וקטורים. למה זה לא אם ורק אם? אם בבסיס יש לך את ה-3 וקטורים האלה, זה לא אומר שזה 3? לא, אם בבסיס יש את ה-3 וקטורים האלה, זה כן, אבל אם זה סתם רחב מממד 3, זה לא אומר שהוא R3. זה גם יכול להיות R2X, למשל. כן. והממד של המטריצות, כמה מטריצות יש פה? בבסיס הזה של המטריצות? מה אתם אומרים? מלא? M כפול N. מלא? M כפול N, נכון? יש לנו M אופציות לשורה, N אופציות לעמודה, אז יש פה M כפול N מטריצות, אז זה הממד. לכאורה משהו שאפשר להגדיר, כי באמת, באמת בסיסים שונים, יש אותו גודל לבריאות. אבל למה שנרצה להגדיר את הדבר הזה, אז זה משהו ש... תכף נראה, ואולי תכף זה כבר יבוא, כי זמננו קצר יחסית בפעם הבאה, אבל אני מאמין שנספיק להגדיר אותו עכשיו. אז אחרי שהגדרנו מרחב, בואו נשים לב, כן, נשים לב לטענה הבאה. אני אומר, היא כבר ברורה, כן? אחרי מה שכבר הגדרנו ואמרנו, אם, בוא נרד פה עוד שורה, אם, לא נותן, אם הממד של המרחב הוקטורי V הוא נגיד N, ו-A בטל, אז הגודל של A הוא לכל היותר N. לא יכול יותר איברים מהממד, כי אז יש שם מישהו מיותר. כן, נעשה את זה בצבע אחר. או שזה מותר או שזה לא יהיה מימד פשוט, כאילו. כן, אבל לא, זה אני מניח. אם זה מימד, אז כך וכך. כן, ולכן, באמת המסקנה היא, אם... אוף, עכשיו יצא לי שוב צבע שחור. אז רגע, שנייה. אם ב-A יש יותר איברים מהמימד, ב-A יש יותר איברים מקבוצה פורסת, שוב, הממד זה הגודל של בסיס, שהיא גם פורסת. בואו נשאול את זה פורשות. הממד הוא גודל של בסיס, שהיא במקרה פורסת. או שהוא, כי אם בא לכם בזכר. ולכן, זה
זה לא יכול להיות. זו סתירה למשפט הקודם. בבטל יש לכל הפחות, לכל היותר, סליחה, איברים כמו בקבוצה פורסת. זו סתירה למשפט הקודם. זה כאילו, אם רוצים לשאול את זה פורמלית, זה לא הוכחה למשפט לדבר הזה. באופן דומה, לא באופו, אלא באופן דומה, אם הממד של V זה N ו-B פורסת, אז הגודל של B זה לפחות N. שוב, גם פה אני יכול להוכיח פורמלית, אבל אני רק רוצה את ההסבר, כי הוא באמת כבר די מפורש אחרי הדברים שאמרנו, ואמרנו לא מעט היום. אם ב-B יש, כאילו זה הנחה בשבילה, אם יש ב-B פחות איברים מהממד, ב-B יש פחות איברים מבקבוצה בטל. אולי גם פה חסר לי הבט הזה, לא מקבוצה, אלא מבקבוצה. כי שוב, מה זה הממד? הממד הוא גודל של בסיס שהיא גם בטל. וזו שוב פעם סתירה למשפט הקודם, שאמר שבקבוצה פורסת תמיד יהיה לכל הפחות אותו מספר איברים כמו בטל, או מצד שני, בקבוצה בטל תמיד יהיה לכל היותר אותו מספר איברים כמו בפורסת. אנחנו לא יכולים שבקבוצה פורסת יהיה פחות מהממד, כי זה ממד, זה גודל של קבוצה בטל. ואנחנו לא יכולים שקבוצה בטל יהיה יותר מהממד, כי הממד זה גודל של קבוצה פורסת. אז קודם כל, אנחנו יכולים להסתכל על הממד, ולהתחיל לאפיין באמצעותו, האם קבוצה היא פורסת כן או לא. זה לא אם ורק אם. אם הממד שווה ככה וככה, זה קבוצה פורסת, ואם לא, אז לא. אבל כן אפשר בהחלט להגיד, כמו שאנחנו רואים פה, שאם למשל, קבוצה, הגודל של קבוצה הוא נגיד 2, והממד הוא 3, הקבוצה בהכרח לא פורסת. למשל, הקבוצה, סתם אני זורק. בואו נעשה פה, נראה לי אפילו אותו מעניין הבטל. כן, הקבוצה, בואו נזרוק פה סתם וקטורים. זרקו וקטורים, איזה שבא לכם? שלושה רכיבים אני רוצה. תנו לי וקטור. 3, 2, 8. תנו לי עוד אחד. 1, 1, 4. תנו לי עוד אחד. 2, 1, 5. אנחנו מספרים טבעיים, כל הכבוד. ועוד אחד אחרון? מינוס 3, 18, 9. 9. הקבוצה הזו, כמובן כקבוצה שמוכלת ב-R3, היא אוטומטית בהכרח תלויה ליניארית. בכלל לא לבדוק אפילו. מכיוון שהגודל שלה זה 4, אני אקרא לה A, שיהיה מי לדבר, מכיוון שהגודל של A זה 4, והממד זה רק 3. בקבוצה הזו יש יותר איברים מבממד, ולכן היא אוטומטית לא יכולה להיות בטל. בקבוצה בטל יש לכל היותר אותו מספר איברים כמו בממד. ולהפך, אם הייתי משום מה מוריד את שני האיברים פה, סתם של הדוגמה, בהכרח הקבוצה לא הייתה פורסת, כי בשביל להיות פורסת אני צריכה לפחות אותו מספר איברים כמו בממד, והממד פה הוא 3, 2 לא יספיקו, או 2 יותר נכון בעברית, לא יספיקו. לכן אנחנו כבר יכולים להשתמש בממד כדי להתחיל להסיק מסקנות על בטל או על פורסת, זה לא שוב אם ורק אם, או מה תהיה משפט יותר מסודר, אבל כבר כדבר ראשון אפשר מהממד, לעומת הגודל של הקבוצה, להתחיל לדבר על בטל או פורסת. בחלק מהמקרים, זה מאוד נוח, שימו לב שוב. אם הייתי רוצה לבדוק שהקבוצה הזאת היא בטל, הייתי שם במטריץ, שם דרג, הוא רואה ששורה מתאפסת, אבל אני לא צריך לעשות זה. אני יכול לומר זאת באמת ב-3-4 שניות. יש לי יותר איברים מאשר הממד. לא בטל. יש לי פחות איברים מהממד. לא פורסת. רגע, מה זה אומר כאילו 4 שלישית? 4 שלישית? כמו שגם סימנו לפני, שתכף מדבר מרחבים וקטורים, אלה כל הוקטורים עם שלושה רכיבים שייכים ל-4. כאילו שלושה
שלושה כאילו כביכול נעלמים צירופים שהם ליניאריים? לא, שוב, כל הוקטורים מהצורה, איזה אותיות אנחנו אוהבים, x, y, z? כל הוקטורים x, y, z, ש-x, y ו-z שייכים ל-R3. ל-R, סליחה. אבל לא, זה כל ה... כאילו במערכת צירים, פשוט זה... זה כן, מה שבבית הספר קוראים לו המרחב, כמו שאמרנו בהרצאה הקודמת-קודמת. ו-R2 זה המישור. אבל גם F50 זה בסדר, כן? זה 50, וקטורים 50 רכיבים, ששייכים לשדה F, כמו שהגדרנו אז מקודם. אלעד, אתה יכול לעלות קצת למעלה לשנייה? היה משהו שכתבת ש... לא הבנתי למה כתבת אותו, האם... מה? מה זה המשהו? שכתבת... תעלה קצת למעלה? גם קצת, כתבנו הרבה היום. כן, כן, רגע... הנה, הנה, פה. אז A בטל ו-B פורסת, אז זה מתקיים. אבל מצד שני לא הבנתי מה... כאילו, לא הבנתי את מה שכתבת עם הנשים לב. זה? כן. את החלק הזה. אני אומר, כל בסיס הוא גם בטל וגם פורסת, נכון? אז אם יש לנו שני בסיסים, מצד אחד, אני יכול לחשוב על אחד כעל בטל ולשנייה כעל פורסת, ואז יש את האי שוויון שהוכחנו מקודם, שפורסת זה לכל הפחות כמו בטל. ומצד שני, אני יכול לחשוב על אחד כעל פורסת ולשנייה כעל בטל, ואז זה כן. אוקיי, בסדר. ואז יהיו שווים. כלומר, הגודל, זה, שוב, אם זה לא היה נכון, לא יכול בכלל להגדיר מה זה ממד. גודל של בסיס. וואלה, כל מיני בסיסים מגדלים שונים, אז ממדים יהיו שונים, זה לא יהיה מוגדר בכלל. יש מקומות במתמטיקה יותר מתקדמים. תגיעו, לא יודע, לזה קורס בתורת החוגים, עוד זה שנתיים או משהו כזה, שיש ממדים שהם תלויים במה אתה בוחר כבסיס. שאלה, זה מיכל להגדיר את זה, אם זה כל מה שנבחר יהיה משהו אחר. יש עניין בכל זאת, אבל פה אצלנו ברוך השם זה לא קורה. כל הבסיסים הם מאותו גודל. אני רוצה אז לרשום משפט, אפילו שניים, זמננו קצר, אז בואו נכנס להוכחה שלהם, שכן אומרים פורמלית, ואחרי מה שהסברנו פה, באמת הוכחות הן קצרות, אבל אפילו לזה אין לנו זמן, באמת הוכחות הניחו בשירה, תגיעו סתירה תוך שתי שורות, אבל אני רוצה לרשום את הטענות, שמנסחות פורמלית, מה שאמרנו מקודם עם העולה, יורד, ומוסיפים מורידים איברים, אז טענה יהי, אז תמיד טוב, V, מרחב וקטורי, מעל שדה F, תהי, לא יודע, A קבוצה, בסדר, זה פה כבר, והיא מעל שדה F, אוי, פחקתי זה, ותהי איזושהי B קבוצה, אז דבר ראשון אנחנו אומרים, אם הקבוצה B היא בטל מקסימלית, כלומר, בטל מקסימלית, מה זה מקסימלית? כל וקטור שנוסיף כבר לא תהיה בטל, כל וקטור בצבע הירוק שלנו האינטואיטיבי הוא מיותר כבר. כל וקטור שנוסיף... אין בכוונה מוכלת ב-F ולא ב-V או ש... התבלבלתי. כל וקטור שנוסיף היא כבר לא בטל, אלא כן תלויה ליניארית, זאת אומרת זה בלא ככה, כבר תלויה ליניארית, אז B בסיס, ומצד שני, אם B פורסת מינימלית, כל וקטור שנוריד כבר לא פורסת, אף וקטור הוא לא מיותר, אז היא בסיס. כלומר, זה מה שציירנו מקודם בכוריאוגרפיה הזאת של נקודת המפגש. כן, בטל מקסימלית, מוסיף, מוסיף, מוסיף עוד איברים, מגדלה, עד שאפשר להוסיף יותר, הכל כבר ידפוק אותה, ופורסת מינימלית, מוריד, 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 עד שכבר אי אפשר להוריד אף אחד כבר לא מיותר, אז באמת אנחנו מקבלים את הסיפור הזה של בסיס, והאמת היא שהכיוונים זה גם נכון, בסדר? זה אם ורק אם, בסדר? אם יש לנו בסיס, אז הוא בטל מקסימלית, ואם יש לנו בסיס, אז הוא פורסת מינימלית, אם כבר אז קוראים שמות זה ואם ורק אם, אז... בטל מקסימלית, אם ורק אם. בי בסיס, ובי פורסת מינימלית, אם ורק אם, בי שלנו היא בסיס. ואת הטענה הזו, אפשר גם לנסח באופן מעט יותר. זה לא, אתה לא יכול לאחד אותם ביחד, לעשות או, כאילו את ההתחלה של... אני יכול, אבל אני רוצה לרשום עוד תנאים שלא כך קשורים לזה בתוך הטענה. כן, פשוט...
לסיום שיהיה את כולם. אז אני רוצה לרשום את כולם, בוודאי שמדובר פה על אם ורק אם כפול, א', אם ורק אם ב', אם ורק אם ג', היא בתל מקסימלית, אם ורק אם, היא פורסת מינימלית, אם ורק אם היא בסיס. אני כן רוצה להוסיף פה עוד דבר שתיארנו פה בכירוגרפיה הזאת. אפשר להוריד מקבוצה פורסת איברים עד שאי אפשר יותר להוריד. ואז כשהיא פורסת מינימלית, היא בסיס, ולהפך. לקבוצה בתל אפשר להוסיף איברים עד שאי אפשר להוסיף יותר. ואז היא בתל מקסימלית, ואז היא בסיס. איך נסח את זה מתמטית? אם B פורסת, אז קיים איזשהו S שמוכל ב-B בסיס. שוב, אינטואיטיבית, אפשר להוריד איברים מ-B עד שתהיה פורסת מינימלית ולכן בסיס, בעצם מה שרשום ב-B, ודלת הפוך, אם B בטל, אז אפשר להוסיף לאיברים עד שהיא תהיה בסיס, כלומר קיים איזשהו S שמכיל את B, לא BN, זה קרה BN, S שמכיל את B בסיס, אינטואיטיבית, אפשר להוסיף איברים ל-B עד שתהיה בתל מקסימלית ולכן בסיס. איך עושים את זה ברמה הטכנית? בינתן קבוצה סתם עם ארבע איברים, אחד מהם מיותר, איך מעיפים אותו? זה אני מקווה שנספיק להסביר פה מתישהו, אבל שוב, זה מה כבר יותר טכני, אז מקומו בהחלט יותר בתרגול. ולהפך, בינתן קבוצה בתל, אבל לא מספיק, עוד לא פורסת, איך מוסיפים לה איברים כדי להפוך אותה לבתל, מה שנקרא השלמה לבסיס, היא עוד לא בסיס, חסר, משלים אותה לבסיס, זה גם מה שאני מקווה שנספיק לעבור פה אולי ברמה הטכנית, אבל כמו הרגלם של דברים טכניים יותר, מקומו יותר בתרגול. טוב, עוד לא הספקנו להגיע באמת אל המשפט שמקשר, לא הספקנו להגיע למשפט שמקשר בין הממד לבין הבטל והפורס, זה משפט יפה שנקרא השלישי חינם, כבר אמרנו דברים, כן, הקבוצה הזאת לא בטל. הסרטון הידוע של ארז. לא יודע, אני כבר עשיתי את התואר, אני פחות מסתכל בסרטונים של ארז. משפט מקשר אותו בין הדברים, כמובן נראה אותו. יש לנו עוד כמה דברים לומר על הסיפור הזה, אבל אני מאמין שהם יהיו קצת יותר טכניים, איך מוצאים בסיס לחיתוך, איך מוצאים בסיס לסכום, מה הממד של סכום, מה הממד של חיתוך, כמה דברים כאלה. נדבר על בסיס, נאמר מה היתרון של בסיס על פני סתם, קבוצה פורסת, ואז כנראה כבר נוכל להתקדם לנושא אחר. כמובן עדיין מרחבים וקטוריים, עדיין בסיס, זה יהיה משהו חשוב, ושאליו נידרש ובו כל הזמן נשתמש. טוב, זמננו תם, כמו שאמרתי לחברים, אני אתנצל, אבל אני לא אוכל להישאר פה כרגע לשאלות, יש לכם קישור היום בוואטסאפ לשעת קבלה, מתי בצהריים, תקבע בדיוק מתי ואיך, להיום בערב. אתה יודע פחות או יותר באיזה שעות שנדע לסדר את היום? 8:20 אני מאמין, בסדר? אבל אני עוד לא רוצה להבטיח דברים. מן הסתם. לא, חשבתי אולי בצהריים או משהו כזה, אז בערב. לא, 8:20 בערב, ובדיוק מתי אני, 8:20 רוצה לתת פחות, אני אעדכן אתכם. בינתיים, שמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים, וכשדברים יהיו מוכנים, שוב, אני רץ עכשיו כי יש לי מבחנים, אני צריך לענות על שאלות בבר אילן, אז בכלל למינל, יש לי הרבה נסיעות היום. כשהזמן יתיר לי, אני כמובן אשים הכל במט וויקי, ואשאר לכם בוואטסאפ כל מה שצריך. בינתיים, תשמרו על עצמכם, תהיו לי בריאים. מי שיבוא היום, אני אפגש בשעת הבאה, מי לא, אז מחר או מחרתיים, שיהיה לכם בהצלחה ובדידה, לא ניפגש מחר עד בדידה, ו נורא על עצמכם. רגע, מחר יש הרצאות. נסביר מחר. תודה רבה, יום טוב. ביי ביי. תודה, ילד, ביי.